חשוב להדגיש שכל הנושאים שאנחנו נעסוק בהם היום, עיקרם לא בסוגיות מסכת קידושין, למרות שהוא ההסכם שקוראים לו הסכם קדם קידושין, אבל הוא בעצם הסכם למניעת עגינות, ועיקרו בסוגיות גיטין ובסוגיות כתובות. שם נמצאות בעצם עיקר הסוגיות. יש גם סוגיות באובטרה, סוגיות שקשורים לעולם האונס, כן? אבל בגדול זה לא דברים שקשורים למסכת קידושין. אבל כיוון שאנחנו בכל זאת במסכת קידושין, אז אני רוצה, לפני שאני נכנס לשאלה של ההסכמים, לתת איזושהי נקודת מבט ראשונית השקפתית על עצם הדיון שלנו ועל עצם הסוגיה שאנחנו עוסקים בה היום. הרמב״ם, כשהוא בא לפתוח את הלכות אישות, ראה צורך לערוך השוואה בין האישות שקדמה למתן תורה לבין האישות שבאה לאחר מתן תורה. למיטב זיכרוני, אני הזכרתי את הרמב״ם הזה גם בשיעור הפתיחה של מסכת קידושין, כן? והנה אנחנו עכשיו סוגרים את המעגל ומזכירים את הרמב״ם הזה מזווית אחרת שאני רוצה לשים לב אליה. מה בעצם מבקש הרמב״ם בהשוואה הזאת שהוא עורך בין קודם מתן תורה היה אדם פוגש אישה בשוק וכו' וכו', ועכשיו כיוון שניתנה תורה, נדמה לי שמה שהוא מבקש לומר זה, קודם כל, מה זה קודם מתן תורה? מציאות שקודם מתן תורה זה מציאות של תקפה היום, מבחינת ההשקפה של ההלכה, תקפה היום לבני נוח, כן? כי בני נוח נשארו באותו מצב של קודם מתן תורה. אנחנו קיבלנו תורה ואז השתנו הדברים בנוגע לזה. ולכן, כשאני רואה את הרמב״ם ואני רוצה לומר כאן איזושהי נקודה על המבט, על המבט הנכון לחיי הנישואין, ומתוך זה לבוא אחר כך לדיון שלנו. אומר הרמב״ם, קודם מתן תורה היה אדם פוגע אישה בשוק, אם רצה הוא והיא ליסה אותה, מכניסה לתוך ביתו ובעלה בינו לבין עצמו ותהיה לו לאישה. הרמב״ם בתחילת הלכות אישות. כיוון שניתנה תורה, נצטוו ישראל שאם ירצה האיש ליסה אישה, יקנה אותה תחילה בפני עדים, ואחר כך תהיה לו לאישה, שנאמר כי ייקח איש אישה ובא אליה. נדמה לי נקודה מרכזית שהרמב״ם מבקש לומר כאן, שאצל בני נוח, או במציאות שקדמה למתן תורה, נישואים, זה היה עניין מעשי גרידה של איש ואישה שפוגשים זה את זו, ורוצים לחיות חיי אישות משותפים וחיים משותפים, אז בונים. בלשון הגמרא בסנהדרין, הגמרא מדברת על בני נוח, ואולת בעל יש להם. נכנסה לחופה ולא נבעלה, אין להם. דהיינו, המבט על נישואין בעולם הכללי הוא מבט של, נקרא לו פלסטי לחלוטין, דהיינו ממש, ממשי, של בעולת בעל. התפיסה הזאת של איזושהי אידאה, של איזשהו רעיון, של ברית, שנחרטת על ידי הנישואין, של איזה קשר מהותי, בא לידי ביטוי דווקא בתורה, כשהתורה באה להדגיש, כן, שנישואין זה לא רק עניין שבינו לבינה בשביל לאפשר את חיי האישות של בועלה בינו לבין עצמו, אלא נישואין משמעותם קריטת ברית, משמעותם של איזשהו דבר שהוא הרבה יותר מאשר בינו לבינה, ולכן יש מצווה לקדש את האישה, יש שותפות או איזושהי ברית, כי יש פה איזה ייעוד שלם שאנחנו מבקשים להגשים ולמלא באמצעות מוסד הנישואים. עכשיו, הנקודה הזאת היא נקודה פשוטה, ובוודאי ובוודאי כשאנחנו מדברים על בעם ישראל, שהיסוד הזה של ברית שנחרט, נחרטת על ידי הקידושין, ועוד מעט נראה את זה גם בהקשר בשלב של הפירוק, שיש התייחסות לנקודה הזאת של הברית, שהיא נקודה מאוד יסודית וחשובה. אבל נדמה לי שכדאי לתת את הדעת על כך, שאם אנחנו מסתכלים על המציאות היום בעולם, אז כמות מקרי הגירושין שיש היום בעולם,
היא, אני מדבר עכשיו על, יש תופעה נוספת של חוסר מחויבות להיכנס בכלל למוסד של נישואין שקיים בעולם בצורה רחבה. כמובן ככל שהעולם מתירני יותר אז הוא פחות זקוק למסגרת הפורמלית כדי לספק את יצריו ואת רצונותיו, ואז הוא יכול לחיות בהפקרות מוחלטת, וזה קיים ודאי בעולם הכללי. ככל שאנחנו מתקרבים לתוך כנסת ישראל, אז זה גם בעולם הכללי, בעולם החילוני, בעולם הדתי-לאומי, בעולם החרדי, ככל שאתה מתכנס יותר, כן? אז יש, יש איזושהי תופעה שניתן לדבר עליה. ודאי כשיש כבר נישואין, אז כמויות הגירושים, אחוזי הגירושים הם גבוהים מאוד, והם מולכים וגדלים ככל שאתה יוצא מן המסגרת המצומצמת של נקרא לו העולם החרדי, העולם הדתי-לאומי, העולם היהודי הכללי, והעולם נקרא לו העולם של גם של אומות העולם, העולם הכללי. עכשיו אנחנו רואים את התופעה הזאת, פשר התופעה הזאת. אם רוצים לרדת לשורשה של התופעה הזאת, לדעתי הנקודה הזאת קשורה קשר מהותי עם היחס למוסד הנישואין, ולא רק היחס למוסד הנישואין כשלעצמו, אלא גם היחס של האדם ליקום ולסביבה שסובבת אותו. אם בעבר האדם לא עמד לעצמו, האדם היה חלק מחברה, חלק ממשפחה, חלק מבית אב, צד אחד בזכר ונקבה של ישות משותפת שכזאת, תחושת האחריות של האדם לחברתו, למשפחתו, לקהילתו, לעולם בכלל, הייתה תחושת מחויבות ואחריות. ואני אומר כרגע ברמה כללית, גם ברמה של המבט של כלל החברה, דהיינו לאו דווקא מזווית מבט יהודית, המבט היה רחב. ולכן מוסד המשפחה או מוסד הקהילה או מוסד האומה היה באמת מאוד מאוד משמעותי בכל החברות. העולם המערבי שאנחנו לטוב ולמוטב חלק ממנו מפתח הרבה יותר את המבט הפרטיקולרי, האינדיבידואלי, שכל אדם שואף למיצוי עצמי של עצמו. אין בזה פגם שאדם שואף למצות את היכולות שלו, זה ודאי דבר טוב שאדם שואף למצות את היכולות שלו, אבל כשהמבט הוא מבט רק עליי ועל הצרכים שלי ועל הרצונות שלי, והאחריות על העולם או על החברה או על המשפחה או על יסוד בניין בית, זה ליצור בעצם, להמשיך לברוא עולם, להמשיך לבנות את העולם, כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לא טוב וברא אלא לשבת צרה, ואם לא יהיה דור המשך אז לא יהיה עולם במובן מסוים, כן? ולכן יש היום גם כל מיני תנועות של לא מוכנות להשתבד, לא לחיי נישואין, מחויבות כלפי בן זוג או משהו קבוע. אדם יש לו את הרצונות שלו, הוא מספק את הרצונות שלו בכל מיני דרכים. ודאי יש גם תנועה של נגד הורות, אבל לשבור את הראש ולהיות ככה ימים שלמים ולילות שלמים כשילדים ערים, ולהיות ערים איתם ולרוץ איתם מפה ולשם, אם אפשר ככה רק לחיות את חיי הכיף כפי שאנחנו רוצים וכו'. יש תנועות כאלה וכו' וכו'. הדבר הזה גורם קודם כל למציאות באירופה, כולנו רואים את המציאות הזאת, הסטטיסטיקות מדברות לפני 5-6 שנים באירופה, לפי הסטטיסטיקות שראיתי הממוצע של ילדים למשפחה זה 1.2, 1.3, זה סטטיסטיקה של לפני, של 2015 או 2016, אנחנו היום ב-2021, לדעתי המספרים רק יורדים, כן? ועל המציאות באירופה, על כל, כיוון שהאוכלוסייה מזדקנת ואין דור חדש, כמובן
אז יש את ההגירה המוסלמית שנכנסת פנימה עם כל המשמעויות ועם כל הבעיות הדמוגרפיות שזה יוצר באירופה וכולי. אנחנו פה לא בשיעור של דמוגרפיה, לכן לא נעסוק בזה. אני רק אומר לכם מה, כשאני מסתכל במבט רחב, אלה הם בעצם התופעות. אבל בין היתר לכל זה, כן, כאמור, ברוך השם, בעם ישראל, גם בעם ישראל הכללי, הריבוי הטבעי הוא לא, הוא ממוצע של 3 ואפילו קצת יותר מזה למשפחה, אבל הנקודה המרכזית, וזאת הנקודה שאני רוצה להצביע עליה, שהיא נוגעת וכבר נכנסת גם לתוך החברה, לא רק החברה החילונית, היא גם לחברה הדתית וגם לחברה החרדית, היא נכנסת, זה ש... זה לא שאנחנו לא מאמינים היום, או נקרא לו הציבור הדתי-לאומי בגדול, אני חושב שבשוליים יש, לא חושב שיש, זה לא מספרים משמעותיים, שלא מאמינים בערך של משפחה, בערך של בניית דור המשך, בערך של חינוך. כל אדם רוצה כמובן שתהיה לו המשכיות ושלבנות דור חדש וכו'. זה קיים גם היום. לדעתי בחברה הדתית, ודאי בחברה החרדית, זה קיים בצורה משמעותית. אני לא חושב ששם נמצא איזושהי נקודה. למה בכל זאת יש יותר גירושין היום מאשר היו לפני 20 ו-30 ו-40 ו-50 שנה? נדמה לי שהדבר הזה קשור עם המקום שהאידיאלים האלה תופסים, או המקום שבו בצד האידיאלים האלה, כן? רבים מאיתנו היום באים לחיי נישואין, לא מתוך תחושה של מחויבות ושל שליחות ושל משימה שאנחנו הולכים לבנות בית ולבנות משפחה, אלא השיח הזה של הזכויות שמשתלט על כל העולם כולו, משתלט גם עלינו, וכאדם מחפש חיי נישואין, מחפש שיהיה לו, מחפש את הכיף שבחיי נישואין, מחפש את הטוב, את המימד של החברות, את המימד של ההנאות ושל הסיפוקים, וכמובן הדברים האלה הם ברבון מובן, אי אפשר להבטיח, העולם לא מבטיח הנאות כל החיים, ואין סיפוקים כל החיים, ויש חיי נישואין זה גם חיי עמל ועבודה קשה כדי לבנות בית, ממשיכים לבנות את הבית האלה, הזה, במשך כל החיים, לבנות את הקשר, לבנות את הקשר עם בת הזוג ולבנות את הקשר עם הילדים, כל זה תהליכים שהם דורשים מאמצים מתמידים כל הזמן, וכשאדם מחפש את הנוחיות שלו, ומשהו בדיוק לא מסתדר, או הקסם, או הברק שבחיי הנישואין, כשנכנסים לשגרת היום-יום, הוא לא בדיוק הכי בולט, ולכן שם יש בהחלט איזושהי זילות של קדושת חיי הנישואין, קדושת הבית, ולכן אלה דברים שצריכים כמובן להדליק אצלנו נורה אדומה, ואני אומר כרגע עוד לפני חלילה שמגיעים לשלב של... גירושין, או של לחשוב על איך אני מונע הגינות בשלב של הגירושין, חשוב מאוד לדעת כשנכנסים לחיי נישואין, לאן נכנסים? נכנסים לברית, נכנסים למחויבות, נכנסים למשימה קדושה שהגדול ברוך הוא הטיל עלינו כדי לברוא, להמשיך לברוא, לבנות את עולמו של הקדוש ברוך הוא, ומתוך הברית הזאת שאנחנו קורטים עם השותף, שותפה שלנו לחיים, כדי למלא את השליחות הזאת, כדי למלא את הייעוד הזה, אם אנחנו באים לבית מתוך זה, אז כמובן בכל זוגיות יש קשיים, ויש מי שיגיד לכם שאין שום דבר, והכל ברגע שאתה פוגש את הבת שנראית לך הכי טובה, והכי זה, והכי כיפית בלשון העם, והכי, שיהיה לך הכי טוב איתה וכו', תמיד יהיו, אין מה לעשות, תמיד יהיו נקודות שבהם כל אחד ואחד מאיתנו צריך להבין מהו העיקר ומהו התפל, ולראות את השליחות ולראות את המחויבות. בכל זמן שבני הזוג יחדיו רואים את השליחות ורואים את המשימה, אז הם יכולים גם למשברים ולקשיים שמתעוררים במהלך החיים המשותפים. ואם אין הבנה נכונה והבנה עמוקה של הדברים האלה, אז כמובן הדברים האלה הם... פריחים יותר, וזאת המציאות שלצערי אנחנו חווים. טוב, עד כאן פשוט כרקע כללי לפני שאנחנו נכנסים לעניין הזה. כשאני בא עכשיו למגמה של ההסכמים האלה שמנסים לבנות, הם בעצם תוצר של מציאות של לפעמים
אותה אהבה ואותה הרמוניה ששוררת בין בני זוג בשעה שהם עומדים או לקראת החופה או תחת החופה, כל זה לצערנו במהלך ובמרוצת החיים בגלל כל מיני קשיים שמתעוררים ומתגלעים ביחסים שבין בני הזוג, אז הדברים האלה, אותה אהבה הופכת לפעמים בוא נגיד, או שהיא מתבטלת במקרה הקל יותר, לפעמים היא הופכת לשנאה עזה, ואז יש כל מיני סוגים של אנשים. יש אנשים שגם כשמבינים שנגזר עליהם להיפרד, אז הם נפרדים בצורה הכי טובה, אפשר להגיד, להיפרד כידידים, אבל גם אם לא נפרדים כידידים, נפרדים באווירה טובה. וזה אכן קורה במקרים רבים, אבל לעתים קרובות יש לא מעט מקרים שבהם הפרידה היא קשה, ואחד מן הצדדים, בדרך כלל צריך לומר את האמת, הגברים יותר סרבנים, יותר מערימים יותר קשיים מאשר נשים. יש גם נשים בעייתיות, אבל מבחינה סטטיסטית ודאי הגברים הם יוצרים יותר בעיות בשטח. גם צריך לדעת שמבחינה הלכתית גבר סרבן הוא הרבה יותר בעייתי, כפי שעוד מעט נראה, מאשר אישה סרבנית. כי מדאורייתא לפחות אפשר לגרש אישה בעל כורחה, ולכן החשש לגט מעושה, לגט שהוא לא תקין, כשכופים על אישה להתגרש, הוא פחות חמור מאשר החשש של גט מעושה מצד האיש. צריך לזכור שגט מעושה על האישה, אומנם יש חרם דרבנו גרשום, שלא לגרש אישה נגד רצונה, וחייבים להשיג את רצונה של האישה, אבל שם גם אם יהיה רצון טיפה מעושה וכו', יש המציאות יותר פשוטה יחסית. וגם אם יש אישה שתהיה סרבנית קשה וכו', ימצא פתרון לאיש. יש גם מה שנקרא היתר מהרבנים שיכולים לאפשר לו להתמודד עם הקושי הזה. בקיצור, אצל אישה ברגע שהיא נשואה וכל עוד לא התקבל גט כדת וכדין, היא לגמרי נמצאת במסגר גדול, במשבר גדול ובמסגר גדול, ולכן הבעיה הזאת היא בעיה אקוטית במצב כזה. אשר על כן, ובגלל שיש יותר ויותר מקרים כאלה, אז מה שחשבו, הגו כמה וכמה אנשים, ואני אומר שוב, אני לא אכנס כאן, וזה לא חשוב לי אם ניקח את ההסכם שנקרא הסכם לכבוד הדדי, או ניקח את ההסכם שנקרא הסכם מאהבה, או ניקח הסכם גישור, או ניקח הסכם שמקובל ב-RCA בארצות הברית, של יש מערב וויליג ועוד כל מיני, יש כל מיני נוסחים וכל מיני דברים, תחפשו, תמצאו עשרות דגמים, זה לא מה שמעניין אותי, אני לא אכנס כאן להבדלים ולנואנסים. יש מקום לדבר גם על ההבדלים בין ההסכמים האלה, מה כל אחד ואחד מבקש להשיג. יכול להיות שאני אתייחס פה ושם לנקודות שהייתי רוצה שיהיו בתוך הסכמים וכולי, אבל הנקודה המרכזית שמעניינת אותי היום היא שבגדול ההסכמים באים ליצור מציאות כזאת, בוא נגיד ככה, בשפה כרגע לא משפטית, לא הלכתית ולא כלום, כן? רק להסביר מה הרציונל שעומד מאחרי מגמת הסכמים. כיוון שהרצון שלנו הוא למנוע מציאות שבה כשחלילה יהיה צורך בגירושין, אזי יקרה מצב שבו הבעל או האישה יסרבו לקבל או לתת גט, ויבצר מצב של הגינות, לכן מה שעושים זה פחות או יותר בגדול מטילים, מחייבים את הבעל באיזשהו כנס, סוג של חיוב ממוני, שכל זמן שהוא לא מגרש, הוא יצטרך לשלם את הסכום הממוני הזה. כשהמגמה היא שלפחות, שוב, לאיש הסביר, אם יש אנשים ששום דבר לא עוזר להם, יש פה מדינת ישראל שכמה בעלים סרבנים עקשנים, שהם יושבים בכלא עשרות שנים,
רק לפני איזה שנה או שנתיים נפטר הסרבן הזקן ביותר בכלא. אדם נכנס לכלא והיה בצינוק לכל חייו, לא עניין אותו שום דבר. הוא מוכן לשבת בכלא כל חייו, העיקר לא לתת גט. יש גם טירופים כאלה, אבל לכן נגד אנשים מן הסוג הזה לא נוכל לעשות שום, לא נוכל להציע שום פתרון. אבל כיוון שרוב האנשים הם אנשים שמתנהגים בצורה לוגית וסבירה, סביר להניח שאם אתה מטיל איזה חיוב ממוני על מישהו שהוא ישלם כל חודש סך לא מבוטל, סתם ככה רק בשביל שהוא רוצה להציק לאשתו, אני מתאר לעצמי שברוב המקרים זה מרתיע אנשים, והוא לא ירצה לשלם סתם ככה אלפי שקלים או אלפי דולרים כל חודש סתם ככה לחינם, ובשלב מסוים הוא נרתע ומוכן לתת את הגט. עכשיו הדבר הזה, אני אמרתי שוב, ניסחתי אותו כרגע בצורה הכי איומה, גם מבחינה משפטית, גם מבחינה הלכתית, כן? כי בצורה הזאת הוא ודאי פסול. כן, השאלה איך עושים את זה בצורה נכונה, הלכתית ומשפטית, כן? זה בעצם הנושא הזה, והשאלה אם דבר כזה נחשב כגט מעושה או לא. זאת השאלה היסודית שעומדת לפנינו. עכשיו, בהסכמים שרווחים היום, פחות או יותר יש ההסכם הזה, מחייב או את הבעל או את האישה, את הצד הסרבן מחייב לשלם משהו, וכל זה מתי, זה מתי יודעים שצריך להתחיל לשלם? אז ההסכם הנפוץ היום זה של מה שנקרא הסכם לכבוד הדדי של הרבנים אלישיב כנול עליו השלום, מי שהיה רבה של כפר עציון כאן, כן, מיסודו של הרב כנול, ובמקביל ההסכם מהווה של צוהר, שההבדלים ביניהם הם נואנסים, לא משמעותיים, פחות או יותר הסכמים זהים, כן? שם פחות או יותר הכוונה היא שברגע שאחד מבני הזוג מחליט שלא בא לו יותר לחיות ביחד, לא משנה עכשיו מסיבות טובות, סיבות פחות טובות, זה אחד הדברים שאני רוצה להתייחס אליהם, אבל ברגע שאחד הצדדים מגיש תביעה, הודעה לצד השני, אומר לו אני רוצה להיפרד, מאותו רגע יש איזשהו זמן של 180 יום שנותנים, אבל עקרונית מאותו רגע מתחיל השעון לדפוק, ואחרי 180 יום תיאורטית, אם הוא לא מגרש, הוא מתחיל לשלם. זה פחות או יותר על המבנה הזה, ההסכמים האלה בנויים, ואז יש פה שאלה שרבים מהמתנגדים להסכמים האלה מעוררים. אגב, אני ממליץ לכם, תיכנסו למרשת, תחפשו את הכותרת הסכם לכבוד הדדי. או את המילים הסכם מאהבה, ותורידו את הטופס, תקראו אותו, סתם קריאה כדי להכיר את הדברים, ואז יהיה לכם גם יותר קל להבין את הדברים שאנחנו מדברים עליהם היום. יש, ההסכמים האלה נמצאים ברשת, אפשר להוריד אותם, ופשוט לקרוא כדי להבין פחות או יותר את המבנה שלהם. אני אומר שוב, המבנה בגדול הוא זה, תכף אני אעמוד על כמה נקודות נוספות תוך כדי הדברים, נעמוד על כמה דברים. טוב, עכשיו ככה. הטענה, אחת הטענות הגדולות, פינה ערכית, לא, עוד לפני שאני נכנס לטענות ההלכתיות, פינה ערכית, אחת הטענות המשמעותיות נגד ההסכמים האלה, שהם בעצם מאפשרים איזושהי זילות של הגירושין. שאחד מבני הזוג שפשוט קם בבוקר על צד שמאל, או אתמול בלילה הוא בן הזוג השני קצת החמיץ לו פנים, קצת לא אמר לו לילה טוב יפה עם איזה חיוך, הוא אמר לו את זה עם רבע חיוך במקום עם חצי חיוך, אז זה כבר מספיק בשביל שבבוקר הוא יקום והוא הולך ואומר אני רוצה להתגרש. ואין שום כלי שימנע אותנו, שייתן לנו נקודת מבחן, האם באמת יש כאן סיבה אמיתית או אין כאן סיבה אמיתית לתהליך הזה, ולכן חלק גדול, יש חלק גדול מן ההתנגדות קשור בנקודה הזו, מה שנקרא כאן בכותרת של הדף שלפניכם גירושין ללא אשם, או מה שאני קראתי הבו מתונים בגירושין. ופה אני רוצה להתייחס בתמצית לנקודה הזאת. כפי שכבר הקדמנו, מוסד הנישואין בעיניהם של חז"ל, בעיני התורה, הוא מוסד קדוש, כן? הוא יסוד קדושת העם. אני מזכיר
ברכת האירוסין היא ברכת מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין וכו'. ומדובר פה בחריטת ברית לבניית בית בישראל, ולכן לא כל כך מהר הולכים לפרק אותו. ואכן הגמרא בסוף גיטין, ממש הפסקה מסיימת את המסכת, אומרת כי שנה שלח, רבי יהודה אומר, עכשיו בגדול אחרי כל המבואות שנתתי אני אשתדל להיות פחות או יותר צמוד לדפים, אז תהיו איתי. כי שנה שלח, רבי יהודה אומר, אם שנה אתה שלח, רבי יוחנן אומר, שנוי המשלח, ולא פליגי, הבזיווג ראשון, הבזיווג שני, דאמר רבי לזר, כל המגרש אשתו ראשונה, אפילו מסבח מוריד עליו דמעות, שנאמר, וזאת שני, תעשו כסות דמעה את תזבח השם, וכולי, ואמרתם, על מה? על כי העיד השם בינך ובין אשת נעוריך, אשר אתה בגדת בה, והיא חברתך ואשת בריתך. דהיינו, שזיווג ראשון, זה כאילו זיווג משמיים, כן, בכמה סוגיות יש, מדברים על ההבדל בין זיווג ראשון לזיווג שני, אבל זיווג ראשון זה זיווג משמיים, זה 40 יום קודם מצילת הבלד יוצאת בת קול ואומרת בת פלוני לפלוני, כביכול זה שם התאמה אלוקית, זה השידוך של הקדוש ברוך הוא, כן? לכן מזבח מוריד עליו דמעות, כי יש פה בגידה ומעילה בברית, והיא חברתך ואשת בריתך. זאת אומרת, חזל רואים בגירושין באמת את הברית, את קריטת הברית ובסליחה בנישואין את הברית ואת בגירושין איזה סוג של אם נצא בגידה בברית, ולכן מזבח מוריד דמעות. לכן אנחנו לא ממהרים לגרש, ואכן אנחנו מוצאים למרות שבאותה סוגיה, הסוגיה הזאת של סוף גיטין, היא זאת שאומרת מתי ראוי לגרש, מחלוקת בית שמאי, בית הלל, רבי עקיבא, שם אני מקווה שאתם מכירים, מי שלא יראה את הסוגיה בדף צדי עמוד א', בגיטין נראה שם מתי לגיטימי לגרש, מתי לא, אבל בכל זאת חז"ל התנגדו מאוד לגירושין, בלי סיבה מוצדקת, אלא אם מצא בה ערבה דבר, ערבה כזאת, ערבה כזאת, סיבות מוצקות, אבל לא סתם ככה שבן אדם מתחשק לו לפרק את הבית. ואכן חז"ל גם נקטו לפעמים גזרות ומנעו סיטואציות כאלה אפילו במחיר של אפקיינו רבנן לקידושין מיניה. בואו נראה את הדוגמאות. בראשונה אומרת הסוגיה בנדרים, היו אומרים שלוש נשים יוצאות ונוטלות כתובה. יש שלושה מצבים שאישה באה ואומרת טענה מסוימת, יכולה לצאת וגם ליטול כתובתה. מתי זה? האומרת טמאה אני לך, אם אישה באה ואמרה טמאה אני לך, באה אישה אומרת לבעלה, תשמע, אני אסורה עליך. נבעלתי, נאנסתי, או ברצון, לא משנה, ברצון היא לא תיטול כתובה, אבל באונס אז היא תיטול כתובה, אם היא אשת כהן כמובן, או שמיים ביני לבינך, היא טוענת שאין ביניהם חיי אישות, שהוא לא מסוגל לחיות חיי אישות, או נטולה אני מן היהודים, שהיא אומרת לו שהיא נדרה, זה נדר שאוסר עליה את הנעת תשמישו וכו'. בקיצור, דברים מן הסוג הזה שהם לא יכולים לחיות ביחד, אז בראשונה היו אומרים שלוש נשים אלו יצאו ונוטלות כתובה. חזרו לומר שלא תהא אישה נותנת עיניה באחר ומקלקלת על בעלה וכו'. באו חז"ל ואמרו שנשים ניצלו את הסיטואציה הזאת, אם יש להם שלוש הזדמנויות בשלוש טענות שונות הן יכולות לצאת מהמחויבות של הבעל הזה, כן? אז מספיק שהם ראו באיזה יום גבר נאה יותר, כן, פנטזות על מישהו אלטרנטיבי, ואז הם באות אמרות, נו, מה אני אעשה? אני תקוע, אני לא יכולה לתת לעצמי גט, הוא צריך לתת לי גט. אז אני אגיד לו שתמאה אני לך, או אני אגיד לו ששמיים ביני לבינך, או אני אגיד לו נטולה אני מן היהודים, אני אגיד לו אחת משלוש הטענות האלה, וכך אני יוצאת הביתה, אני משתחררת, ואני אוכל ללכת למישהו אחר. באו חז"ל אמרו, נכון שמצד הדין את נאמנת, גברתי, חז"ל אמרו עכשיו, את לא נאמנת להגיד כך, כדי למנוע את הסיטואציה הזאת. והר"ן כאן, אני לא אעריך, כרגע אתם תראו את זה בעצמכם, הר"ן מעריך כאן לדון בשאלה, ואיכא למיתא כמתניתין, כיוון דמדינא דאמרה טמאה אני לך מצרה בעלה כמשנה ראשונה, משום שלא תהא נותנת עיניה באחר, האחי תירוה, וכי איסור שבא להיכן הלך, אם היא אסורה עליו, איך בגלל שלא תיתן עיניה באחר, בגלל זה אתה הולך ומתיר אישה שעל פי דין תורה היא אסורה לבעלה? תירוץ
הראשון שהוא מציע, יש מי שתרץ דאף על גב דמדינה אסירה שאלורה לרבנן ומבטלה מילתא דאורייתא משום מגדר מילתא בקום ועשה דגדר גדור גדרובה. שימו לב היטב שהטענה כאן היא טענה בתירוץ הראשון, תירוצים השניים, התירוצים הבאים יותר מתונים, תסתכלו, אנחנו לא נעמוד על התירוצים הבאים, אבל הם נמצאים לפניכם, אתם יכולו לראות אותם, אבל התירוץ הראשון הוא תירוץ שאומר לך בפירוש שחזל ראו את הערך הזה של שמירת הבית דעתה המשפחתי בשלמותו ושלא ינוצל לרעה על ידי כל מיני נשים שנתנו עיניהן באחר, אז הם היו מוכנים לגדור גדר גדול, להתיר אישה שנעשה על בעלה, להתיר את האיסור הזה, מגדר מילתא, יש כוח ביד חכמים. הרן כאן מזכיר את הסוגיה בממות דף צדי, שעוסקת בגבולות הכוח של החכמים לתקן תקנות וזה, אבל כאן אנחנו רואים עד איזה רמה של חשיבות ראו חזל בדבר הזה. אחרי שאני אומר את כל זה, שחזל לא ממהרים לאפשר גירושין, אבל אותם חזל, הם גם בהינתן סיבה עניינית מוכנים, ולא רק שמוכנים, אלא מוכנים גם לאפשר גירושין, אלא גם מוכנים לכפות על הבעל גירושין. זה כשלמדנו גיטין לפני כמה שנים, נתתי שיעור על סדרי כפיית גט, מתי אפשר לכפות גט וכו', והדגשתי אז בניסוח שאני חושב שהוא ניסוח נכון, את הדבר הבא. ברגע, במקום שבו חזל יבחנו שהנישואים האלה דה פקטו, במציאות, מתו כבר הנישואים האלה, אז חזל היו מוכנים גם לכפות גט כדי להביא אותם גם למוות דה יורה. כן, זאת אומרת, לתת גט כדי לפרק את הבית הזה. אבל זה בתנאי שחזל שיערו שהמציאות שכבר קיימת היא מציאות שבה חיי נישואים כחיים אמיתיים משמעותיים כבר לא יכולים להיות. וזה למשל, תסתכלו במספר 4 לפניכן, ואלו שקופין אותו להוציא, מוכה שחין, בעל פוליפוס, מקמץ, מצרף נחושת, בורסי, בין שהיו עד שלא ניסו, בין שניסו נולדו וכו'. יש פה גם תנאים, לא ניכנס עכשיו לכל התנאים, אבל יש קבוצה של אנשים שחזל אמרו אי אפשר לחיות עם אנשים כאלה, וכיוון שכך בעצם נישואין עם אנשים כאלה לפי דעה אחת כאן במשנה בתנאים, אפילו אם ידעה על כך מראש שהוא הבן אדם הזה הוא מוכה שחין, אבל יכולה להגיד חשבתי שאני יכולה לקבל וראיתי שאני לא יכולה לקבל, לא יכולה לחיות. ודאי אם לא ידעה זה פשיטה שכופין אותו לגרש. ועוד יש סיטואציות רבות כאלה בשס של אנשים שכופים אותם לגרש, ושוב לדעתי בסיטואציות האלה התפיסה של חזל נוגעת לנקודה הזאת שברגע שהם זיהו שנישואים כאלה הם בלתי אפשריים, אי אפשר לחיות חיי נישואים בצורה כזאת, אז הם פחות ויותר ראו שהנישואים בפועל מתו, הם רצו לזרז גם את הפירוק הזה המשפטי של הנישואים או הפירוק ההלכתי של הנישואים על ידי כפיית גט. טוב, הרמב״ם הגדיל לעשות והרחיב את יכולת הגירושין ואת הכפייה גם בסיטואציה טרגית אחרת. וזה יש סוגיות במסכת כתובות שעוסקות במורדת, יש סוגים שונים של מורדת, יש מורדת של בעינלה ומצערנלה שהיא אומרת אני רוצה אותו אבל בא לי לצער אותו, כן? זה סוג אחד של מורדת, ויש המורדת שהיא אומרת מאיס עליי, לא יכולה להסתכל עליו. יש סיטואציות כאלה, טוב, נדבר עכשיו, עוד מעט נדבר על מאיס עליי מודרני, אבל נדבר עכשיו קודם כל מאיס עליי של השס. אומר הרמב״ם, בהלכות אישות, פרק י' הלכה ח', כותב הרמב״ם, האישה שמנעה בעלה מתשמיש המיטה, היא הנקראת מורדת, ושואלים אותם פני מה מרדה. אם אמרה מאיסתיהו, ואיני יכולה להיבעל לו מדעתי, כופין אותו להוציא לשעתו, לפי שאינה כשבויה שתיבעל לסנוי לה, ותצא בלא כתובה כלל, ותיטול בלעותיה כימים, בין מנכסים שהכניסה וכו', ואינה נוטלת משל בעל כלום, אפילו מנעל שברגליה, ומתפחת שבראשה שלקחה לה, פושטת ונותנת, וכן כל שנתן לה מתנה מחזרת אותו, שלא נתן לה על מנת שתיטול ותצא. כאן הרמב״ם הלך באמת, עשה צעד מרחיק לכת, הוא אמר אישה שאומרת,
מעיס עליי. מצד אחד הוא אומר, אי אפשר לדרוש מאישה לחיות עם מישהו שהיא אומרת לך שהיא לא מסוגלת לחיות בסביבתו. לא כשבויה היא שתבעל לסנולה. מצד שני, כמובן, הרמב״ם גם נותן סנקציות כלכליות חריפות, כן? שהיא לא מקבלת שום דבר, מחזירה כל דבר, מקבלת רק בלעותיה הקיימים, רק אותם בגדים שהביאה מבית אביה, וזה הדברים שאיתם יוצאת, ככה עם הבגדים שעליה, שום דבר, כל דבר, כל מתנה, כל בגד, כל חפץ שהוא נתן לה, היא חייבת להחזיר. זאת מבחינה כלכלית, היא יוצאת באפס, אבל לפחות מקבלת את החירות שלה, כי הוא מאוס עליה. העמדה הזאת של הרמב״ם עוררה התנגדות חריפה, חריפה ביותר, אצל חכמי אשכנז, בתחילה אצל רבנו תם, אחר כך גם אצל הראש, ושניהם מתבטאים בביטויים חריפים ביותר. תסתכלו, הראש בכתובות, דברים שהוא כותב בשם רבנו תם, ואם מעיס עליי כיפינה להוציא, אם כן כל אישה שתיתן עיניה באחר תאמר מעיס עליי. ויש דוחין, דווקא אחד יוצאת מתלתובתה חשינה דנתנה עיניה באחר. יש כאלה שאומרים, טוב, פה היא מקבלת סנקציות, היא מפסידה את כל הכסף. אז לכן זה לא כזה, לא כל אישה תגיד מעיס עליי אם היא יודעת שהיא מפסידה את הפן הכלכלי. על זה אומר, ולאו דיחוי ההוא, דאם נתנה עיניה באחר, אינה חוששת על מנה ומתיים שלו, כי תיתן עיניה בבעל ממון. וחזינה במשנה של נדרים שאמרנו קודם, כי אמרת מעני לך ונטולני מן היהודים, כופין אותה להיות תחתיו משמשתוף, על פי שלפי דבריה, אסורה לו. משום דחשו שמה נתנה עיניה באחר, וכו'. והראש בתשובה, זה הראש בפסקים, והראש בתשובה מוסיף במספר 7, כי בהכרחת נתינת הגט ראיתי רבותינו חכמי אשכנז וצרפת מתרחקים עד הקצה האחרון מכל מיני הכרחות כפיית האיש לגרש בעסק מרידת האישה וכו'. והעידנה נראה העניין להפך, בנות ישראל בדור הזה שחצניות הן, אם תוכל האישה להפקיע עצמה מתחת בעלה, באומרה לו באינה לה, לא הנחת בת לאברהם אבינו יושבת תחת בעלה, ויתנו עיניהם באחר ומרדו בעליהן, על כן טוב להרחיק. בקיצור, יש פה ממש התנגדות חריפה לעמדה הזאת, יותר התמה הגדול על הרמב״ם זל שכתב שאם אמרה מי הסתיעו וכו'. וכי בשביל שהיא הולכת אחרי שרירות ליבה ונתנה עיניה באחר וחפצה בו יותר מבר נעוריה, נשלים תאוותה ונחוף האיש ההוא האיש שהוא אוהב אשת נעוריו שהיא גרשנה, חלילה וחס לשום דיין לדון. כן, כמובן במחלוקת הזאת זה לא משנה, היום אף אחד לא יעיז כמעט, בוא נגיד ככה, במקרים רגילים, עדיין לא מדבר במקרים חריגים ביותר, במקרים רגילים אף אחד לא יעיז לפסוק כמו הרמב״ם נגד הרבנו תם והראש. כל חשש קטן שספק מעושה, של גט מעושה, הרי אם הצדק עם הראש ורבנו תם, אז כמובן אישה כזאת שקיבלה גט היא לא גרושה, כן? כי זה, אם זה גט מעושה שלא כדין, גט מעושה שלא כדין הוא לא גט. אז על כל פנים אנחנו רואים כאן שיש איזשהו מתח, זה מה שאני מבקש שנשים לב. יש איזשהו מתח מסוים בין הרצון לשמר את בית ישראל ואת המשפחה בישראל, מצד שני יש נכונות לקחת בסיטואציות מסוימות לכפות גט, ויש גם מקרים שהם נתונים באותו תווך כזה של מחלוקת בין הראשונים, כן, כמו שפה במאיס עליי, האם לאמץ לכאורה תפיסת הרמב״ם מתפיסה מאוד, יש בה איזה שהוא עוצמה וקסם מסוים, כי הוא אומר מה לעשות, אם הוא מאוס עליה מה אתה רוצה עכשיו לכפות עליהם לחיות יחדם? יש בזה צד לוגי מסוים, מצד שני, גם רבנו תם והראש מעלים טיעון משמעותי. אני לא יודע, היום למשל, לדעתי, קשה לי לקבל, זאת אומרת, אני מקבל את מה שאומרים רבנו תם והראש, לא ייתכן שניתן איזשהו חירות או דרור לכל מי שנותן את עיניה באחר, שתבוא ותגיד מעיס עליי. הבעיה היום היא שבעתיים יכולה להיות יותר מסובכת, ואני רוצה להסביר למה הבעיה היום יכולה להיות יותר מסובכת. נדמה לי שהיום, יש מצבים, הרבה פעמים זוגות צעירים מתחתנים, בוא נגיד בציבור שלנו, ניקח דוגמה כזאת ואני חושב שהיא יכולה לאפיין גם חברות רחבות יותר, אבל בחברה שלנו אני חושב שהדבר הזה, אני לפחות ראיתי כמה וכמה תופעות כאלה והן תופעות משמעותיות.
מתחתנים שני צעירים, 21, 2, משהו כזה, לא מדבר על יותר צעיר מזה, שיש כאלה, טוב, לא, לא, של גמולי חלב, אני מדבר עכשיו, בואו נדבר על, בגיל צעיר, 21, 2, 3, אנשים, שני, בחור צעיר, בחורה צעירה, עם כל האידיאלים ועם כל ה... זה, והוא בחור ישיבה, היא בחורת מדרשה, וכולם ככה עם שאיפות רוחניות גבוהות ונשגבות, וכו' וכו', והם התחתנו. קורה הרבה פעמים שכעבור 5, 6, 7 שנים זה האיש או האישה אחד משני הדתיים, כמובן לפעמים זה קורה אצל שניהם, אז אין בעיה, כי אם סגנון החיים משתנה אצל שניהם, זה הכל, אין בעיה מבחינת הזוגיות, יש בעיות אחרות שאני לא נכנס אליהן עכשיו, אבל יש, קורים דברים כאלה, שלפעמים הבעל, אני יודע מה, נשאר איזה תלמיד חכם, כן? והאישה הלכה ולמדה איזה מקצוע, והיא גם מתקדמת בעבודה וכו' וכו', והיא רואה את העולם הגדול, והבעל נשאר איזה אישי בבוחר כזה של איזה, והיא כבר סגנון החיים הזה של, של הבחור ישיבה של גיל 20 לא מתאים לה, כן? והוא נשאר במקום הזה, והיא מחפש את זה, יכול להיות, יש גם מצבים הפוכים, כן? ואז... באמת, זה לא שהיא מואסת בו בגלל שיש משהו בהתנהלות שלו, בהתנהגות שלו, הוא נשאר כמו שהוא היה, אותו בחור טוב ורציני כפי שהוא היה כשהיא הכירה אותו, אלא שהעיניים שלה נפתחו, לא עיניה, אני לא אומר ממש עיניה נתנה באחר, כרגע יש לה, שיש לה איזה אחר ספציפי, גם זה יכול להיות, אבל גם אם לא, גם אין עיניה נתנה באחר ספציפי, אלא סתם, כל סגנון החיים הזה הוא לא לרוחה, והיא אומרת לו, בוא ניסע לחוץ לארץ, בוא נסלק את הכיסוי ראש, נסלק פה, נעשה שם, קצת נקל בדיני תארת המשפחה, ונקל בעניין זה, ונהיה קצת יותר פתוחים לעולם, וניסע ונעשה כל מיני דברים, זה והדברים האלה מבחינתה הופכים להיות לא מעיסות נקרא לה פיזית חלילה של בן הזוג, אבל לפעמים היא קצה בדרך החיים הזאת, היא לא נמצאת שם. אני אומר שוב, כל מה שדיברתי עכשיו בלשון נקבה יכולתי להגיד הפוך לגמרי בלשון זכר, כן? והנקודה הזאת היא באמת נקודה מאוד מאוד משמעותית. והשאלה מה לעשות בסיטואציה כזאת, אין לי תשובה פשוטה. איך להתייחס לדבר כזה? להתעלם, לדעתי, זה ודאי לא שייך, לבוא ולהגיד, הנה נתנה מחר, זה היא השתנתה, אז שתאכל אותה עכשיו ותחיה איתו ככה. החיים ששניהם הם אומללים. הייתי פעם בחופה שערך מורנו הרב מדן, אני יודע, הוא עמד ככה כדרכו, אני יודע לו איזה רגע, ככה זה אמר, מתחת לחופה, אני זוכר, זה היה לפני איזה 20 שנה, אז... הוא אמר, הוא שואל את החתן, חתן, אתה רוצה להיות מאושר? כן, ודאי, מי לא רוצה להיות מאושר? אז כדי להיות מאושר, אתה צריך לדאוג שאשתך תהיה מאושרת. קלה, אתה רוצה להיות מאושרת? כדי להיות מאושרת, צריך להיות, לדאוג שהבעל שלך יהיה מאושר. טוב, יפה מאוד. אז אתם יודעים שכדי להיות מאושרים, צריך לדאוג שהצד השני יהיה מאושר. וזה נכון, אגב, מאוד. כן? כי אם הצד השני לא מאושר, גם אתם לא תהיו מאושרים. כן? זה כלל גדול. מה לעשות? עכשיו, השאלה היא באמת, מה עושים בסיטואציה כזאת? אז אין לי פתרון אוטומטי. במצב כזה בהחלט יכול להיות, בהסכמים האלה שמדברים עליהם, אז יכולה, אם ניקח את הדוגמה כפי שציירתי אותה, שהאישה היא זאת שזה, אז האישה יכולה להגיד, אני נמאס לי ממנו, לא רוצה אותו יותר. ואז היא הולכת לטובת, כן? והשאלה מה עושים בסיטואציה כזאת. אני בגלל הנקודות האלה, ונקודות כאלה, וסיטואציות כאלה, יש לרוב. זה לא חייב להיות, אני דיברתי עכשיו מנקודת מבט של דתיים וכולי, אבל זה יכול להיות גם בחברה כללית, יכולה להיות סגנונות של זוגות צעירים ושל אנשים שהם מתבגרים ושהם פתאום משנים את התנהלותם ומשנים את השקפת עולמם וכולי, דברים כאלה יכולים לקרות. לכן אני חושב, לו הדבר היה תלוי בי, אני הייתי מעדיף הסכם שלא יאמר שברגע שמישהו מהצדדים מרגיש שלא טוב לו, אז הוא יתבע תביעה לגירושין. במקום תביעה לגירושין, אני הייתי מציע שתהיה, ויש הסכמים כאלה שיוצרים או תביעה לשיקום נישואין. זאת אומרת, ללכת איש מקצוע.
יש בתוך ההסכם הרגיל, ההסכם לכבוד הדדי או ההסכם מאהבה של צוהר, יש, כתוב סעיף כזה ללכת לשיקום נישואין. אבל התביעה היסודית שם היא תביעה לגירושין. אחרי שתובע לגירושין, השיקום הנישואין יכול להיות פרובלמטי, כי אתה כבר נמצא במות של זה. אם מראש התביעה בשלב ראשון צריכה להיות רק לשיקום נישואין, כן? כי אז גם אצל מי שדורש את זה, הוא עדיין במות שיש דרך עוד לתקן, וכדאי לנסות לתקן. ואני חושב שזאת נקודה מאוד חשובה, לדעתי לפחות. יש עוד הסכמים של, מדברים על הסכם לגישור, ללכת לנתיב של גישור. גישור זה עולם אחר שלא נוכל לפרט אותו כרגע, אבל תסתכלו על הסכמי גישור. גם כן ברשת תראו שם דברים בעניין הזה. יש עוד נקודה אחת שאני חושב שיש לה לשקול אותה, וגם היא מהווה איזה אבן נגף אצל רבים מן המתנגדים, ושכאן אין שום מערכת שיפוטית שקובעת אם מי אשם בפירוק הנישואין האלה. שאלו מה זה משנה. אז אני אגיד ככה בצורה כזאת. האמת היא שברגע ששני בני הזוג האלה לא יכולים כרגע לחיות ביחד מכל סיבה שהיא, ובאמת לא משנה מי אשם, כן? אז הם לא יכולים לחיות ביחד. אבל לדעתי לפחות יש מקום לשקול שאם מדובר בצד שפעל לפרק את או לכבות את האהבה שבין בני הזוג, והוא אשם בזה בגלל שהוא יצר איזושהי מציאות שלא מאפשר את החיים המשותפים, לפחות יש מקום שהוא ישלם על כך איזשהו מחיר. זאת אומרת, אני לא אומר כרגע להציל את הנישואין, כי אם באמת הגיע למצב כזה שבו היא אומרת שאני לא מסוגלת לחיות עוד פעם בסגנון חיים כזה או משהו כזה, וזה באמת כך ובלתי הפיך, ויועצי הנישואין אומרים שזה בלתי אפשרי, אז אני מבין את זה. אבל לפחות, ולכן חלק מן המתנגדים דורשים שההסכם הזה לא יהיה נתון להחלטותו של כל צד לבד, אלא שצריך להיות איזה צד בהצעה שלהם שבית הדין שלפניו יבוא הדיון הזה, הוא זה שיחליט אם נכון להפעיל את סעיפי המחויבות של הצדדים במקרים מסוימים, כי אם הוא יראה שצד מסוים השם, יכול להיות שהוא יחליט או לא להפעיל, או להפעיל אבל להטיל עליו סנקציות מסוימות, כלכליות וכו', שהוא שלם איזשהו מחיר על זה שהוא בחר פה לשנות את טעמו ולעבור צד לצד אחר שלא מאפשר את המשך החיים כפי שהיו. טוב, מורה ורבותיי, עד כאן פחות או יותר, זה בשאלות כן או לא. כן, מתי לאפשר, מתי לא לאפשר, באילו תנאים וכו'. עכשיו אני בא ליסודות ההלכתיים, וגם כאן נעשה את זה, נשתדל לעשות את זה בתמצית. מה בעצם המניעה ההלכתית, או מה הן הבעיות ההלכתיות שצריכים להתמודד, אנחנו מתמודדים איתם בהסכם שכזה, ואיך אנחנו פותרים את הבעיות האלה. צריך לזכור, גט מעושה, דהיינו גט שקפו אותו על הבעל שלא כדין, גט כזה פסול. זו המשנה בגיטין דף פחת עמוד ב', גט מעושה בישראל כשר, והגמרא מסבירה, גט מעושה בישראל, אם זה כדין, אם היה ראוי לכפות, אז כשר, שלא כדין, פסול ופוסל. אמנם תסתכלו כאן, לא נאריך בזה כרגע, שיטת הרמב״ם בהלכות גירושין פרק ב' על החקף נמצא לפניכם, רמב״ם חשוב, כדאי ללמוד אותו ולקרוא אותו, לא נוכל עכשיו לעשות את זה, אבל תקראו אותו ותלמדו אותו, יש לו שם כמה יסודות חשובים, מה נקרא רצון, מה נקרא אונס, מתי היצר אונס, מתי האדם באמת לא רוצה, מתי האדם באמת רוצה רק שיצרו אנסו, תסתכלו שם, דברים חשובים, יש להם עומק גדול, אבל מה שחשוב לי כרגע לא הדבר הזה, אלא שעמדת הרמב״ם היא שגט מעושה שלא כדין בישראל, הוא רק גט פסול. לפי הקטגוריות של הרמב״ם, גט פסול זה אומר שמדורה איתה גט קשה, רק מדרבנן הוא פסול. לנקודה הזאת יש משמעות,
אבל צריך לדעת שרוב הפוסקים כך הכריע רבים, אבל בית שמואל כותב בפירוש שדעת הרמב״ם נשבת כמעט דעת יחיד בכל ים הדעות שיש בראשונים בעניין הזה, ולמרבית הדעות, הדעה העיקרית בראשונים בעניין הזה, שגט מעושה שלא כדין בישראל, הוא גט בטל, מדאורייתא, אין לו שום ערך, והיא נשארת אשת איש גמורה. כן? עמדת הרמב״ם היא שונה, ואני, כמובן, כשלומדים גטין, עוסקים בהסבר שיטת הרמב״ם, כרגע לא נוכל להקדיש זמן להסבר שיטת הרמב״ם. כן? אני רואה על פניך שאתה רוצה לשאול, בקצרה. לא, אונס לא יוצר, תסתכל, לכן אמרתי לך, תסתכל ברמב״ם ותראה, דווקא הרמב״ם אומר לך שאם האונס, אם אנסו אותו כדין, אם דין תורה אומר שהוא צריך לגרש, כן? אז אני עושה איזו פילוסופיה שאומרת שזה שהוא לא רוצה, זה היצר אומר לו לא לרצות, כי יהודי באופן טבעי רוצה לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר הרמב״ם, כן? אבל אם דין תורה לא אומר שהוא צריך לגרש, ממילא זה שהוא לא רוצה, הוא באמת לא רוצה. בגדול, יש הרבה להעריך בזה וכו'. טוב. על כל פנים, כאמור, ולכן צריך לדון מתי כפייה היא כדין, מתי כפייה היא שלא כדין. כי אם הכפייה היא כדין, אז בסדר, כפייה שלא כדין, אז לא, באמת, אחת השאלות הגדולות שהיא ניצבת לפתחם של הדיינים בבתי הדין, כי אם השאלה הזאת הייתה פשוטה, מתי זה, אז באמת, אם היינו יודעים מתי מותר לכפות על פי דין, מתי לא, והדברים האלה היו ברורים ובהירים, כי היינו יכולים למנוע את מרבית המקרים של הגינות שהיו מתרחשים. הבעיה היא שבתי הדין מאוד מאוד חוששים מכל ספק בעניין הזה, כמו שמיד נראה למשל, כבר ויכוח גדול בראשונים. יש מקרים שכתוב בשס, אלו שקופין אותם. במקרים האלה זה פשוט שאפשר לכפות גט, לכפות בלשון השס, הכוונה היא לקחת הבן אדם, לתת לו מכות פיזית. אני לא מציע את זה היום, אבל היום יש דרכים אחרות לעשות את זה, אבל להגיע לאותה תוצאה, אבל מבחינת השס, כשכתוב קופין להוציא, אתה לוקח את הבן אדם, נותן לו מכות, ממשיך לתת לו מכות, עד שהוא אומר רוצה אני, קופין אותו עד שהוא אומר רוצה אני. זה פשוט. מה קורה במקרים שכתובים בשס, כתוב שם לא כתוב קופין אותו להוציא, כתוב יוציא וייתן כתובה, שהוא חייב להוציא. האם גם אז קופין או לא? על זה יש ויכוח גדול בראשונים. תסתכלו כאן ב-10 תוספות כתובות בדף עין, נראה לרי אומר מתוספות דמכול אנך דקטן למדידין יוציא, היינו שקופין אותו. אז לשיטת רי, כל מקום שכתוב בשס יוציא, זה גם אומר כפייה. אבל תדלגו שם להמשך התוספות, לאן, הנה תכף נמצא את זה. ורבנו חננאל לוי מירושלמי, דכל אנך יוציא דמתניתין, אין קופים. ואחי איתה, אתם אמר שמואל, אין מעשין אלא לפסולות וכו' וכו'. אבל איך אדמור רבנן יוציא, אומרים לו כבר חיבוך החכמים להוציא, ואם לא תוציא מותר לקרותך עבריין, אבל לכפותו, לא. אז לפי רבנו חננאל, אפשר בכל מקום שכתוב יוציא, שאומרים לו שהוא חייב להוציא, ואומרים לו, אם לא תוציא נקרא לך עבריין, אבל אי אפשר לכפות אותו, דהיינו כפייה ממש פיזית. את זה אי אפשר. עכשיו, יש גם מקומות, מי שהחמיר את התמונה, זה המהרשד"ם בתשובה, כי הוא בא ואמר ככה, גם באותם מקומות שעל פי דין מותר לכפות, אתה בא לבעל, ואתה אומר לו, שמע, אני כופה אותך לתת גט. הוא אומר, אין בעיה, אני מוכן לתת גט. בתנאי שתיתן לי $1,000,000. אומר המהרשד"ם, שימו לב היטב, במספר 11. ואמרתי אני בליבי שאין ספק שאפילו אותם שאמרו חכמים במשנה בפרק המדיר, וחלו שקופין מוכה שחין וכו', שלא אמרו שקופין אותו לגרש, אלא אם אינו רוצה לגרש כלל. אבל אם ירצה לגרש,
אלא שרוצה להטיל איזה תנאי בגט. בזה ודאי לא אמרו שקופין לגרש בלא תנאי. ומי שיחוף בדרך זה, כמעט הייתי אומר שחזר ונפל במכשול הכפייה. ברגע שאני מקבל דברי המהרשד"ם, בעצם אין יותר אפשרות לכפות גט בשום תנאי, בשום מציאות. כי מה הוא אומר כאן? גם באותם מקרים שעל פי דין אתה יכול לכפות גט, אם הבעל מספיק חכם, יכול להגיד, אני מוכן לתת גט. בתנאי שתיתן לי, אני אמרתי $1,000,000, אפשר לתת להגיד שתיתן לי $100,000,000, כן? מבחינת המהרשד"ם, כיוון שהוא מתנה תנאי, הוא מוכן לתת גט, אתה כבר לא יכול לכפות אותו. הוא אומר, תן לי. ואז כמובן, אין לך שום דרך לכפות גט, ואז אתה מגביר את מקרה הסרבנות. אשר על כן, בגלל הבעיות האלה של הקושי לכפות גט בכל מיני סיטואציות, לכן המציאו את ההסכמים האלה, שכמו שאמרתי, הגרעין היסודי שלהם אומר, שבמקרים של עיכוב בנתינת הגט, רוצים להטיל עליו איזשהו כנס. עכשיו, בוא נגיד את זה, בוא נסביר איך זה נעשה בפועל ב... נקרא לזה בהסכם קדם נישואין, בהסכם שנקרא לו כבוד הדדי או מאהבה, זה של צוהר, ההסכם הקונבנציונלי השכיח ביותר שקיים היום השוק. אם כן, אני אומר שוב, יש הסכמים שונים שמצביעים על נקודות שונות, אבל בוא נדבר על הדבר הזה, הם בנויים בצורה כזאת. אני לא אכנס כרגע, יש ניסוח וצורת ניסוח כדי זה לא יהיה אסמכתה וכולי, אלה דברים שאני לפי השעון, אלה שלא נגיע אליהם היום, אז אני מעדיף כרגע רק להתמקד בדברים המרכזיים, ושם נתמקד, אז אני אומר כך, אז ניסוח המדויק, איך מנסחים וכולי, בהזדמנות אחרת נעסוק בזה בלי נדר, אבל אני מציע שתקראו את הניסוח, ואני אגיד זה בשפה כזאת, בגדול, מה שעושים, גם הבעל, גם האישה, שניהם מתחייבים סכום מזונות מסוים שהם צריכים לתת לבן הזוג. זאת אומרת, כיוון שכל בעל שנושא אישה חייב במזונותיה, כן? זה נתון. ואז בוא נדבר עכשיו רק על צד של הבעל. בוא נעזוב את הצד של האישה, נשים בצד כרגע. ההסכמים בנויים במבנה דו-כיווני, לא נוכל כרגע לעסוק בכל ההיבטים. בוא נדבר עכשיו רק בהיבט הזה, ואני אומר כך. הבעל חייב במזונות אשתו. אז יש הסכמה מראש שהבעל ייתן מזונות לאשתו, בסך אני אגיד כבר עכשיו את הסכום שבדרך כלל כותבים, בדרך כלל כותבים סכום של 6,000 שקל לחודש, שהוא חייב לתת לאשתו כמזונות, סכום של 6,000 שקל לחודש, או 50% מן ההכנסות שלו, 50% מההכנסות שלו, הגבוה מבין השניים. או 6,000, או 50% מההכנסות, הגבוה מבין השניים. זה פחות או יותר מה שנוהגים לכתוב בהסכמים האלה. עכשיו, ואת הסכום הזה הוא מתחייב מרגע הראשון, מרגע הנישואין. אלא שסעיף נוסף בהסכם כותב שכל זמן שהם חיים ביחד, אז הם מוחלים זה לזה את הסכומים הגדולים, והם חיים ביחד, הם אוכלים ביחד כמה שיוצא להם לאכול ביחד, אוכלים ביחד, זהו. הם לא מתחשבנים זה עם זה. אבל ברגע שלא יוכלו לחיות ביחד, כן? אז המחויבות הזאת, זה, כל זמן שהם חיים ביחד, האישה מוחלת לו את ה-6,000 האלה כל חודש. אבל ברגע שלא יחיו ביחד, אין כאן מחילה, ולכן הוא צריך להתחיל לתת לה 6,000 שקל. כך שכשמגיע מועד שבו אמור להיות הגט, כן? אז הוא חתת לה 6,000 שקל לחודש. עכשיו, את ההתחייבות הזאת הוא קיבל עליו מרצונו, כן? עושים את זה לפני החתונה, הוא חופשי, אף אחד לא מכריח אותו, אתה רוצה לחתום על הסכמים, הוא מוכן לחתום, יש כמה זוגות שאני שאלתי אותם, אמרו לי לא, לא, מי שאמר לי כן, עזרתי לו לחתום, כן? אז אם הוא רוצה ומוכן לחתום, וזה הזמן היחיד שבו אפשר להשיג הסכמה נוחה, כי אחר כך זה כבר הופך להיות יותר מסובך, כן, אז משיגים הסכמה, ואם הוא הסכים, אז הוא קיבל את המחויבות הזאת מרצונו. כמובן, כרגע הוא קיבל את זה מרצונו, בבוא העת הוא לא כל כך רוצה לשלם את הסכום הזה.
והשאלה מה המעמדה של התחייבות כזאת שהתקבלה על ידי ברצונו של האדם. וכאן אני מתחיל לדון, תסתכלו, יש פה כל סעיף עומד בפני עצמו, אונס עצמי. אדם שבעצם אנס את עצמו, הוא הכניס את עצמו למציאות של אונס. אף אחד לא אמר לך, לא הכריח אותך להתחייב לשלם 6,000 שקל כל חודש. אתה חייבת את עצמך. השאלה היא מחויבות שאדם חייב את עצמו בה, כן? נחשבת אונס או לא. זאת שאלה שנתונה במחלוקת גדולה בין הפוסקים. תסתכלו כאן, למשל, רבנו פרץ כותב בהגהות סמק, אם נשבע איש ליתן הגט, צריך שיתירו לו קודם שייתן, שלא יהא דומה לאונס. שימו לב יותר, אומר רבנו פרץ, אם אדם נשבע לתת גט, אף אחד לא הכריח אותו להישבע. אבל הוא קם בבוקר, אמר, אני נשבע לתת לך גט היום. עכשיו הוא כבר מחויב לתת גט בגלל שהוא נשבע, הוא חייב מצד השבוע. אבל מי הכניס אותו, מי אנס אותו לאונס הזה, מי הכניס אותו לאונס הזה, שעכשיו הוא אנוס לתת גט בגלל שבועתו, זה מה שהוא הכניס את עצמו. אומר רבנו פרץ, אם נשבע איש ליתן גט, צריך שיתירו לו קודם שייתן, שלא יהיה דומה לאונס. אז הוא אומר, צריך שיתירו לו, אבל שימו לב יותר, הוא לא אומר שזה אונס, אלא אומר שלא יהיה דומה לאונס. זאת אומרת, בעיקר הדין מה הוא סבור? שאין כאן אונס, אלא זה נראה כמו אונס. הוא אומר, כדאי להתיר לו, כן? כך משתמע. לסוף דברי רבנו פרץ, עוד נגיע, נחזור למה שאומר כאן, ערבות ייתן, נדבר על זה עוד מעט. סכלו בתשובת הרתווה, בסימן צדיבב, כן? שהוא אומר את זה בפירוש, את הדברים האלה. שלא מצאנו שיהיה חשוב אונס בגט, אלא באונס הבא לו שלא מעצמו. אבל שבועה זו שהוא קורא אותה אונס, הוא הביאה על עצמו. שהרי מרצון נפשו חייב עצמו בשבועה לגרש. לפי שגמר בדעתו לגרש על כל פנים. ממשיך הרתווה ואומר, ומה שכתב רבינו הרב רבנו פרץ, לפי דעתי לא כתב, אלא שצריך כן לכתחילה לעשות גירושים ברורים, לא שיהיה הגט פסול בזה בדיעבד. וכמו שכתב שם בהלכות ההם דברים הרבה דרך חומרה ולמעשה מובחר. וכן נראה מלשונו שכתב כאן כדי שלא יהיה נראה לאונס. הרי שלא כתב רבנו שיהיה זה אונס. וזה נראה ברור. אז אם כך, אומר הרתווה, שיטואציה כזאת, אונס שאדם לוקח על עצמו, הוא לא אונס. ולכן, כל מה שאומר רבנו פרץ, זה לכתחילה, ואכן בלשון השולחן ערוך, תשימו לב במספר 15, בלשון השולחן ערוך כתוב, אם נשבע הבעל ליתן גט, טוב שיתירו לו קודם, שלא יהיה דומה לאונס. שימו לב מה הוא אומר, הוא לא אומר, הוא אפילו ממתן את השפה, את הלשון של רבנו פרץ. רבנו פרץ אמר, צריך שיתירו לו. מה הוא אומר? טוב שיתירו לו. הוא לא אומר, חייבים להתיר, צריך להתיר, טוב שיתירו לו. כך נראה. לכאורה, נראים הדברים בשלב זה, מיד נראה שהעסק הרבה יותר מסובך, אבל בשלב זה נראים הדברים שכביכול בסיטואציה כזאת, שבה אדם לקח, קיבל על עצמו התחייבות, ועכשיו בגלל ההתחייבות הזאת שהוא קיבל על עצמו, הוא בעצם אנוס לפעול על סמך ההתחייבות שהוא קיבל על עצמו, כיוון שהוא יזם את ההתחייבות הזאת, אז אין כאן אונס, לא מוגדר אונס. ואם אדם פועל אחר כך כדי למלא את ההתחייבות הזאת שלו, זה נקרא פעולה רצונית ולא פעולה אונסית, וממילא אין כאן גט מעושה. נכון? לכאורה, אבל אנחנו בכל זאת רואים, גם אם לא מעיקר הדין, רבנו פרץ אומר שכדאי וטוב להתיר וכו'. זאת אומרת, אנחנו רואים שזה לא גלט. יש בזה איזושהי, נקרא לו, קצוץ קטן יש כאן. יש כאן איזושהי בעיה שצריך לשים לב אליה. טוב, נמשיך הלאה. כיוון שהבעיה הולכת להסתבך, אז אני פחות מתחפר בנקודה הזאת כרגע, והולך לדיון נוסף. דיון נוסף שיש בפוסקים. האם אונס ממון נחשב אונס? האם, מה זה אונס? אונס, אם אני בא ואומר לך, תשמע, אם יש לי אקדח עם כדור בקנה, חלילה, ואני בא ואומר לך, או שאתה מגרש, או שאני לוחץ על ההדק. בסדר? או שאני אומר לך, אני בא עם איזה
ערכת נבוטים כאלה, ואני אומר לך, תשמע, או שאתה מגרש, אם לא, הנבוטים האלה הולכים לפה לך לראש. זה אונס, זה כולם מסכימים שזה אונס. מה שנקרא אונס גוף, שאני הולך לאנוס אותך בגופך. אבל אם אני אומר לך, תשמע, אני הולך, אם אתה לא תיתן גט, אני אקח לך מיליון דולר. האם אונס כזה נשאב אונס? מובן, השאלה מובנת, נכון? ובכן, יש בסוגיה בבא בתרא דף מם דוגמה קלאסית של העניין הזה, ושם בוודאי הגמרא רואה את זה כאונס. הדוגמה שמוזכרת שם, הוא גברא דמשקין פרדיסה לחברי לתלת שנין, אדם משכן את הפרדס שלו, למדנו בבא בתרא בשנה שעברה, נכון? יש פה צעירים, לא למדו. אבל אלה שלמדו, דף מם הגענו בכלל? הגענו? אני לא זוכר. בבקיאות. טוב, דאו גברא דמשקין פרדסה לחברי לתלת שנין, בתר דאכלה תלת שני חזקה, אמר, אם מזבנת לי, מוטב, אחרי שהוא אכלת שלוש שנות חזקה, שימו לב עכשיו, אחרי שהוא ישב בה שלוש שנים, הוא יכול לטעון לבעלות. ואז אומר לו, או שאתה מוכר לי אותה, אם לא, אני כובש את שטר המשכנתה, ואמינה, לקוחה היא בידי. אומרת הגמרא, כי הגבנה כתבין על מודעה, כותבים לאדם הזה מודעה, שהוא אנוס למכור, כי אין לו ברירה. מסביר רשב"ן, דמתוך פחד שמפחידין אותו להפסיד הפרדס לגמרי בלא דמים, כמסבין לה, אין בליבו למכור לגמרי, אלא עד שינצל מן הפחד. הכה ודאי כתבין על מודעה, דהאונס גמור הוא. דאי לא מסבין לה, מערער למחזיק, יפסיד אותו המחזיק למערער בטענותם. אז אומר לנו כאן, אומר את הסוגיה שאונס ממון נחשב אונס. אבל כל זה אונס ממון ביחס לממון, נחשב אונס. אם אני בא ואומר לך, תשמע, או שאתה מגרש את אשתך, או שאני גנוב לך 100 שקל. ואדם בגלל זה ילך לגרש את אשתו. מה, נגיד שהוא היה אנוס כי אימו עליו שיגנבו לו 100 שקל? זה כל מה ששווה אשתו, 100 שקל? אתם מבינים את הבעייתיות? זאת אומרת, גם כשאני אומר שאונס ממון, ואונס, כאן מדובר, אני עוסק בתחום, בסוגיה בבבא בתרא, עוסקת בדיני ממונות, עוסקת בשאלה של האדם, האם אדם מוכר ברצון או מוכר באונס את הפרדס הזה, ואומרים לנו שכיוון שהוא אוים, שהוא יפסיד את כל ערך הפרדס, אז הוא נאלץ, וזה נקרא שהוא מוכר באונס, זה אני מבין. אבל האם כל אונס ממון ביחס לגירושין, זה נחשב אונס. על זה כותב, תסתכלו כאן, בפתחי תשובה, בקוף למדלת, אבן העזר, קוף למדלת, א', מביא מהתורת גיטין, זה בא לנתיבות, דה אונס ממון ודאי דה באונס, כדי מוכח במעשה דה פרדסה, נראה לי ישב, דה משובח מספקה לה, דה אפשר לחלק, דה אונס ממון, ה ואונס, היינו דווקא לעניין דבר שבממון כיוצא בו, אבל לעניין דבר גדול גירושי אישה, אפשר לא אבי אונס. דה חזינן בדבר שבממון, מהן הם קיבל מאות? תליו וזבין, זבינה זבינה. אם אדם נתנו לו כסף עבור הזה, אז גם אם אנסו אותו זה בסדר. אז רואים שממון, אם נותנים לו קצת כסף, זה כבר לא נחשב אונס. אז אולי באישה, בגלל שאישה זה דבר גדול, לא פה, זה 100 שקל מול אישה, זה כבר לא דבר פשוט. אך אינם הם משום אונס קטן כזה, לא הבא לה לגרש. ומוטב היה לו להפסיד ממון ולא לגרש. ומסתם היה, אם הוא בכל זאת גירש, שברצונו הוא מגרש. אם האיום של 100 שקל גורם לו לגרש, כנראה שהוא היה מוכן לגרש גם בלי זה. כך אומר הנתיבות. על כל פנים, הדבר הזה נתון במחלוקת גדולה בפוסקים. זה לא, לא פשוט, כן? תסתכלו במספר 18, בדברים שכותב בתשובת רבנו בצלאל אשכנזי, אתם יודעים מי זה? בעל השיטה מקובצת, כן? אז רבנו בצלאל בעל השיטה מקובצת כותב בתשובה, ולאו דווקא כשאנסו הוא בגופו, בהקאות ובחבטות, אלא אפילו אונס ממון, הביא אונס, וכמו שכותבו המפרסים זל וכו'. אז אם כן, ראינו כאן, עד כאן ראינו שני דיונים, דיון אחד, אונס עצמי, אם זה אונס או לא, ראינו שהנטייה היא שזה לא אונס לכאורה,
ראינו אונס ממון מבחוץ, דהיינו מישהו מבחוץ אונס אותך באונס ממון לגרש את אשתך, לא אונס שאתה קיבלת על עצמך, אלא מישהו אחר אנס אותך בממון שלך אם לא תגרש, וראינו שם שיש גם שם נטייה, מחלוקת האם אונס ממון נחשב אונס ביחס לגירושין או לא. והסיטואציה הבאה שאני הולך לדון בה היא שילוב של שני הדברים הקודמים, דהיינו שאדם קיבל על עצמו התחייבות ממונית, כן? לגרש, כן? אונס ממון שאדם קיבל אותו על עצמו. לפני כן דיברנו על אונס שבועה, שאדם נשבע לגרש. עכשיו אני שואל מה קורה באונס ממון שאדם קיבל על עצמו. אז קודם כל ראינו כבר ברבנו פרץ עצמו, ראינו שזה אפשרי, שאין שם אונס. רבנו פרץ כתב, אני מזכיר, במספר 12, אך ערבות ייתן אם ירצה שאין זה דומה לאונס. זאת אומרת, הוא יכול לתת דמי ערבון, אומרים לו, שמה, הוא אומר, אני מחר אגרש אותה. אומרים לו, לא, תיתן איזה 200 שקל, תן איזה 2,000 שקל עכשיו, כדי לוודא שאתה תעשה את זה. אומר רבנו פרץ, זה הוא יכול לתת. אף על פי שלכאורה למחרתיים, כשהוא ייתן את הגט, זה הוא ייתן כדי לקבל חזרה את הערבון. אז הוא חרה אנוס בגלל הכסף הזה. זה לדעתו זה בסדר. זה לא נקרא אונס. למה זה לא נקרא אונס? האם בגלל שהוא סובר שאונס ממון לא נשאב אונס? אפשרות אחת. או שיכול להיות שהוא חושב שמתי אונס נשאב אונס? רק כשאין לו אלטרנטיבה. כשהוא נשבע לגרש, מה האופציות שעומדות לפניו? לגרש. כשהוא נשבע לא לגרש, אלא הוא נשבע, הוא לא נשבע, סליחה. כשהוא אומר, הוא נותן ערבות. הוא אומר, אם אני לא אתן גט, אז אני מוכן להפסיד את הממון הזה. נכון? כמה אלטרנטיבות לפניו יש באותו רגע שהוא הולך לתת את הגט? יש לו שתיים. או להפסיד את הממון, כן? או לתת גט. כשהוא בוחר אופציה אחת מול אופציה שנייה, זה כבר בחירה רצונית. אולי זה כוונת רבנו פרץ. בעניין הזה יש תשובה של הבית יוסף בשו"ת דבקת רוחל. תכף מקווה שנמצא רגע את הדף. זה אולי פה. כן. אבקת רוחל סימן קופעין זין בתשובה, הוא דן שם ככה. שאלו אותו על השבועה הזאת, אדם שנשבע וכו', והוא אומר ככה, ועוד יש לומר דעת כאן לא אמר רבנו פרץ אלא בנשבע, אבל בנודר ואוסר עליו דבר פלוני אם לא יגרש. הוא אומר, קונם פירות שבעולם עליי אם לא אגרש. להבדיל משבועה, בשבועה כשאדם אומר, אני נשבע לגרש, עומדת לפניו רק דרך אחת, לגרש. כשאדם אומר, קונם פירות שבעולם עליי אם לא אגרש, יש לו שתי אופציות, או לאסור את עצמו בפירות, או לגרש. אז על זה אומר ככה, אבל בנודר ואוסר עליו דבר פלוני אם לא יגרש, אין צדי שיתורו לו, ותאמה, דאיקה לפלוגי ביניו, שמי שנשבע אם לא יתירו לו, אין לו צד לקיים שבועתו אם לא יגרש. אבל הנודר ואוסר עליו דבר פלוני, אם לא יגרש, הרי אפשר לו לקיים נדרו, אף על פי שלא יגרש. ויש הוכחה בדברי רבנו פרץ, ממה שלא הצליח התראה, אלא לנשבע ולא להזכיר נודר. ועוד שכתב, אך ערבון ייתן אם ירצה שאין זה דומה לאונס. כך כותב רבנו פרץ. על זה הוא אומר, והתאמו, משום דרכיוון דבידו להפסיד הערבון ולא יגרש, אין זה דומה לאונס. אומר מרן הבית יוסף, שלפי הבנתו, ברגע שאדם יוצר איזושהי מציאות, שהוא יש לו שתי אלטרנטיבות, או יוצר מציאות שהוא בעצמו נתן ערבון, או התחייב איזושהי התחייבות כלשהי, אבל יש לו, גם אחרי שהוא התחייב את ההתחייבות הזאת, יש לו שתי אלטרנטיבות לפניו, זה או להפסיד את הממון או לגרש, או לאסור את עצמו באותם פירות או לגרש. שם הוא אומר, זה לא נקרא אונס. כך הוא טוען.
והוא אומר את זה לרב חדמילתא, הוא אומר, גם רבנו פרץ שדרש להתיר לו את השבועה, זה רק בשבועה, כי אין לו שם שתי אלטרנטיבות, שם יש לו רק דרך אחת, זה לקיים את השבועה. כך מסביר, כאמור, מרן בית יוסף. טוב. עכשיו, בעניין זה, אז ראינו שלפי בית יוסף, כך נראה מדברם, שדבר כזה לא נחשב כל כך אונס. זה לא פשוט, כי תכף נראה, יש תשובה מפורסמת מאוד של רבי מימון נוואר, או רבי מימון נג'אר, יש כל מיני נוסחאות של השם הזה, תשובה שמובאת בבית יוסף, על, בוא נראה את התשובה במספר 19. כתב הרב רבי מימון נוואר. שוב, אתם תראו אותה במובד בכל מיני ספרים, גם תחת השם נג'אר, שנשאל ראובן שכנס עצמו במאה זהובים לאדון העיר, אם יחזיר את אשתו ולא יגרשנה. ואחר כך גרשה בביטול כל מודעי. שם, וכיוון שהראובן כנס את עצמו במאה זהובים לאדון העיר, אם הוא לא יגרש את אשתו, הוא התחייב לגרש, ואם לא, הוא יצטרך שלם מאה זהובים. זה ממון שהוא אונס ממון שהוא קיבל על עצמו, ובעקבות זה הוא גירש. השאלה אם זה גט מעושה או לא גט מעושה. ותשובתו של רבי מימון הייתה, לא אמרינן גט מעושה, אלא בשכפו הוא שלא מדעתו, בדבר שאינו רוצה לעשות. וכפו הוא עד שעשה, או יפחידו להפסידו אם לא יגרש. אבל בנידון זה, שהוא חייב עצמו במה שהוא רוצה לעשות, אין זו כפייה. שכל זמן שהוא מגרש, ברצונו מגרש. ואף על פי שאין בידו להחזירה אם לא יפסיד, לא אבל לעונש, שזה רצונו היה מתחילה לגרש, וברצונו הוא מגרש, והכנס שעשה, ברצונו עשה הוא לחזק עצמו לגרש, ולא אבל לעונש, וכו' וכו'. אם כך, עמדתו של רבי מימון, שזה לא נקרא עונש. מסתבר מאוד, אני אומר שוב, שכוונת רבי מימון זה שזה לא אונס, אפילו אם כרגע, ברור לי שבשעה שהוא התחייב לתת את המאה זהובים, אם לא יגרש, הוא היה, הוא באמת החליט לגרש והיה רוצה לגרש, ולכן הכנס הוא קיבל אותו על דעת עצמו. מה קורה אם עכשיו הוא מתחרט? זאת השאלה. האם גם אז אומר רבי מימון שזה לא נקרא אונס? מדבריו נראה, שהוא סובר שגם אז לא, כי הוא אומר, שימו לב, אני מדייק בלשונו, הוא אומר ככה, שכל זמן שהוא מגרש ברצונו מגרש, ואף על פי שאין בידו להחזירה אם לא יפסיד, למרות שאין בידו להחזירה בלי לגרש אותה אם לא יפסיד את הממון, לא אבל לאונס. כנראה שיכול להיות שזה מה שהוא רוצה כרגע, אבל זה לא אונס, כיוון שבשעת ההתחייבות זו הייתה התחייבות רצונית, זה לא נקרא אונס, זה אונס שאתה הטלת על עצמך בדיני בממונות, זה לא נקרא אונס. כך לכאורה יוצא מדבריו של רבי מימון הזה, אבל בואו נראה תשובת הרשב"א בנקודה הזאת. תשובת הרשב"א היא התשובה שמשמשת כגורם מרתיע רבים במערכת הפסיקה. בואו נראה תשובת הרשב"א. תשובת הרשב"א במספר 20. ראובן, בעל לאה וקרובי לאה היו בהסכמה שיגרש ראובן זה את לאה אשתו. ונאותו זה לזה בכנס 1,000 דינרים שיגרש זה לזמן ידוע. זאת אומרת, הוא הסכים לקבל על עצמו, הגיעו להסכמה שקרובי האישה עם הבעל, שהוא יגרש את אשתו תוך זמן מסוים, ואמרו שאם הוא לא יגרש עד הזמן הזה, הוא יצטרך לתת 1,000 דינרים. טוב. ואחר כך נתחרט ראובן. כאן כתוב בפירוש שראובן התחרט, ומעין בדבר, הוא לא רוצה לגרש. והללו מטרים בו מצד הכנס, באים בני משפחת אשתו ואומרים לו, אדוני, התחייבת, צריך לשלם את הכנס. עד שזה הולך אצל הגזבר ומחלה פניו שיתפשר עמו. כנראה שיש את הכנס, הוא לא משלם לאישה, אלא משלם כנראה לגזבר העיר, כנראה לשלטונות, שם. ואז הוא הולך לגזבר, וניסה ככה קצת לדבר על ליבו, שאולי ימתן את סכום הכנס וכו', כדי ש... איזה סכום שהוא יוכל לעמוד בו, במקום 1,000 דינר, שזה סכום אסטרונומי, לקבל איזה סכום קצת יותר, נקרא לו אנושי, פחות מאיים. ולא רצה, והגזבר לא הסכים לוותר לו, למה? בתחבולות שעשו קרובי האישה. כי קרובי האישה שם גם כן קצת שני לחצו על הגזבר, שלא יוותר לו כהוא זה, ויותר מזה, אדרבה, איימו, שאם יעבור אפילו שעה אחת מן הזמן, יניחו במשמר עד שיפרע.
כן, אימו עליו בבית סוהר, שאם יעבור הרגע, יבוא הרגע שבו הוא יתחייב הדדליין, הוא נכנס לכלא. ומחמת יראה זו הוא מגרש, אלא שלא היה בכלא למסור מודעה. הוא גירש בלי למסור מודעה לפני כן. אם הוא היה מוסר מודעה, דעו לכם, הגט שאני נותן, אני אנוס לתת אותו, זה פשוט שהגט היה מעושה והיא לא הייתה גרושה. אבל הוא לא היה בכלא למסור מודעה, גירש בגלל האונס הזה. שאלה אם זה גט מעושה או לא. תשובה, עונה הרשב"א, נראה לי שגט זה מעושה ופסול הוא כל שידענו באונסו של זה. ואף על פי שלא מסר מודעה. שאין צריך מוסירת מודעה, אלא איך דשקיל זוזה. אם הוא מקבל כסף עבור המעשה הזה, אז הוא צריך למסור מודעה כדי לדעת שלמנות הגן זה, והוא עדיין לא לגמרי התרצה. אבל אם הוא לא מקבל כסף, ברור לנו שהוא אנוס. יש לו סיבה להיות אנוס, ברור לנו שהוא אנוס. הרשב"א קובע שיש כאן אונס. למה הרשב"א קובע שיש כאן אונס? זאת שאלה ענקית. למה הרשב"א התכוון? כדאי לדעת שהרשב"א הזאת, התשובה הזאת של הרשב"א היא תשובה שנכתבה למי? הממוען של התשובה הזאת הוא רבנו מנחם, כולנו מכירים אותו, המאירי. זאת תשובה של הרשב"א אל המאירי. כך כתב הרשב"א אל המאירי. ולכן כדאי לראות מה המאירי מביא מן הדברים האלה. כי אולי הוא לא, המאירי לא כותב בזה, זאת התשובה שקיבלתי מהרשב"א, כן? אבל המאירי כותב בדבריו בסוף מסכת גיטין, הוא כותב משהו, ואולי דרך זה נדע מה לפחות, מה הייתה אינטרפטציה או מה הייתה ההבנה של המאירי. או שאולי הוא קיבל תשובתו של הרשב"א, והוא לא הסכים איתה, קשה להניח. היו ביניהם יחסים, יחסי קרבה אדוקים, צריך לזכור שהמאירי יחסית צעיר, לדעתי ההפרש הגילים ביניהם הוא משהו של עשרות שנים, 40-50 שנה הפרש הגילים, זאת אומרת הרשב"א כבר זקן כשהמאירי עדיין צעיר, זאת אומרת לא מדובר, ברור שאם המאירי שלח שאלה לרשב"א, אז הוא וקיבל תשובה, סביר להניח שהוא אימץ אותה. ומה כותב המאירי? ועיסוי זה שהוזכר במשנתנו לא סוף דבר שחבטו ועיקו על כך, אלא כל אונס במשמע, אפילו אונס ממון, כגון שהיו כובשים את ממונו עד שיגרש, או הטילו עליו כנס על ידי גויים, ואפילו קיבלה מעצמו כל שנתחרט וחופין אותו לקיים מצד הכנס, אונס גמור. כן, המאירי כותב בפירוש שגם כנס, גם חיוב, שאדם נטל על עצמו, מעצמו. אם הוא קיבל על עצמו כנס כזה, ואחר כך התחרט, הוא אמר, אני אתחייב 1,000 שקל, ואחר כך הוא התחרט, הוא אנוס. כך אומר המאיר. כך גם נראה מדברי הרמ"א כשהוא מביא את העמדה הזאת. הרמ"א כותב כך, שימו לב אתם. אבל אם קיבל עליו כנסות אם לא יגרש, לא מקרה אונס. מאחר דתלה גיתו בדבר אחר, ויוכל ליתן הכנסות ולא לגרש. כאן כתוב בית יוסף בשם תשובה, זה מה שראינו כאן, הזכרתי לכם קודם, תפקת רוחל, הבית יוסף בעצמו שהשיב כך, וכן הוא במעריק וכו'. ויש מחמירים אפילו בחי גבנה, כן? סליחה, בית יוסף בשם תשובה זה גם תשובת רבי מימון שהזכרנו קודם. ויש מחמירים אפילו בחי גבנה, זה תשובת הרשב"א שראינו שהוא מחמיר. שימו לב יותר לסיטואציה, למקרה, לקייס שמדגיש הרמ"א כשהוא מביא את הסיטואציה הזאת. קיבל עליו כנסות אם לא יגרש, לא מקרה גונש, ויש מחמירים אפילו בחי גבנה, זה כן נקרא אונס. והכרעת הרמ"א היא, וטוב לחוש לכתחילה ולפוטרו מן הכנס, אבל אם כבר גירש מפני זה, ואפילו גירש מכוח שבועה שעשה מעצמו לגרש, הגט כשר, הואיל ומתחילה לא אנסו על כך. זאת אומרת, בדיעבד אומר הרמ"א שזה בסדר. אבל לכתחילה אומר הרמ"א, יש לחשוש לשיטת הרשב"א. עכשיו, יש באחרונים ממש התלבטות קשה עם הבנת הרמ"א ברשב"א,
היא הבנה נכונה. כאמור, אני חושב שהעובדה שמאירי גם כן פחות או יותר קרוב לדברי הרמ"א, אז נראה לי שזאת הבנת הרשב"א, אבל במקרה של הרשב"א היו שם עוד מקרים, היו עוד פרטים בסיפור. אם כל הסיפור היה שהאדם הזה התחייב, ואחר כך התחרט, ועל זה הייתה באה שאלה לרשב"א, אני לא יודע מה הייתה התשובה של הרשב"א. אבל בפרטים של הסיפור, אתם זוכרים ששם בתשובה, בשאלה ששאלו את הרשב"א, היו שם עוד פרטים, שהוא ניסה להתפייס עם הגזבר, ובני המשפחה של האישה שכנעו את הגזבר לא להתפשר איתו. יותר מזה, הם אימו עליו במאסר. עם כאן כבר זה אונס שהוא לא הזמין אותו. האונס של המאסר הוא לא הזמין אותו, והאונס של המאסר הוא לא אונס ממון, הוא כבר אונס בגוף. אולי רק על זה כתב הרשב"א שזה אונס? יש כמה שחשבו כך, שכל מה שהרשב"א כתב שזה אונס רק בגלל זה. אבל זה לא עוזר לנו הרבה, כי הרמ"א ודאי הבין, טוענים שהרמ"א לא ראה את תשובת הרשב"א המלאה, הוא ראה רק תקציר שלה, ובתקציר השמיטו את הפרטים האלה מן השאלה. אבל זה לא משנה לי, העיקר הוא שהרמ"א הבין כך את תשובת הרשב"א, גם אם היה לפניו נוסח משובש של דברי הרשב"א. אבל הרמ"א כתב שגם על סיטואציה כזאת יש לחשוש. והאמת היא שאם נסתכל טוב, גם בריטב"א המצב יותר מסובך. בואו נחזור לתשובת הריטב"א שראינו בזה. איפה הדפים? כן, הנה. תסתכלו בתשובת הריטב"א בסימן צדיוו. אני חוזר על דברי הריטב"א שם, בסוף עמוד 2. אני רוצה שנסתכל לרגע ונדקדק קצת כמה דברים בלשונו. שלא מצינו שיהיה חשוב אונס בגט, אלא באונס הבא לו שלא מעצמו. אבל שבועה זו שהוא קורא אותה אונס, הוא הביאה על עצמו. שהרי מרצון נפשו חייב עצמו בשבועה לגרש. ואני עובר לשורה הבאה. ואם נתחרט אחר שבועה ואינו מגרש אלא מחמתה, הנה הריטב"א מתייחס לסיטואציה, מה קורה אם אדם מתחייב אמנם מרצונו, אבל אחרי שהוא התחייב מרצונו הוא פתאום מתחרט, מה הדין? אומר הריטב"א, היה לו לבקש צד להיות נקי משבועתו, שיחפש זה דרך להיות נקי משבועתו, שילך לחכם שיתיר לו את השבועה, אם אפשר להתיר שבועה וכו', שילך לחפש איזה פתרון, או לגלות דעתו, או למסור מודעה בכך. מה שאומר הריטב"א כאן, נשים לב היטב, ואני חושב שזאת נקודה חשובה. אומר הריטב"א, גם מהריטב"א נראה שהוא בעצם מסכים שאפילו התחייבות שקיבל אדם מרצונו, אבל אם הוא התחרט, אז הוא באמת אנוס. כי מה אכפת לי שביום ראשון הוא קיבל התחייבות מרצון? אבל בינתיים, עד יום שלישי הוא התחרט, וכרגע הוא פועל מכוח אונס. הרי מה מעניין אותי? כרגע מעניין אותי בשעת הפעולה בפועל, שעה שהוא כותב את הגט, האם הוא כותב אותו מרצון או מאונס. כרגע זה, הוא אנוס. אלא שמדברי הריטב"א נראה, ונראה לי שזה, לעניות דעתי כך נראה, יש אמנם כאלה שטוענים שגם כך טוען אבני נזר, שגם הריטב"א סובר כמו הרשב"א, שברגע שהוא התחרט זה נקרא אונס, ולכן הוא טוען יותר חמור, הוא אומר שאילו הרמ"א היה יודע שגם הריטב"א מסכים עם הרשב"א, הוא לא היה אומר בדיעבד שאם נתן גט זה בסדר, הוא היה אוסר גם בדיעבד. אבל לעניות דעתי נראה לי יותר טוב, יותר נכון, בדברי הריטב"א לטעון את הטענה הבאה. אומר הריטב"א, אם אדם קיבל התחייבות מרצונו, אם הוא יקבל את ההתחייבות הזאת לא מרצונו, אז הוא לא צריך למסור מודעה, זה אונס, נקודה. אם הוא קיבל את ההתחייבות מרצונו והוא התחרט, כיוון שאת ההתחייבות הוא קיבל מרצונו, אם הוא רוצה שנדע שהוא התחרט, מה הוא צריך לעשות? הוא חייב למסור מודעה. אבל בלי למסור מודעה, הגט הוא גט. ולכן אומר הריטב"א, באותו אדם שנשבע לגרש, אם הוא לא ימסור מודעה, אם הוא גירש, הגט הוא גט.
אם הוא ימסור מודעה ויגיד, למרות שנשבעתי מרצוני, אבל אני התחרתי ואין לי ברירה אלא לגרש כדי לקיים את השבועה, אז הגט לא יהיה בטל. שם אגב תהיה לו בעיה קשה, כי אם הגט יהיה בטל, יוצא שהוא לא קיים את שבועתו. כבר עניין אחר מעניין, שיש מקום לדון בו. וזה לא עכשיו, זה לא הזמן. ותראו הוכחה לכיוון הזה, תסתכלו בבקשה ברטווה, במספר 14, ריטבה במציאה סמך א', כותב הריטבה שם. וכן הנשבע לתת מתנה לחברו, ובשעת המתנה מוסר מודעה, כי מפני חיוב השבועה שהוא עושה, הנה, בבקשה, האדם נשבע לתת מתנה לחברו, מרצונו החופשי, אף אחד לא הכריח אותו להישבע לתת מתנה לחברו, הוא נשבע. בשעה שהוא נותן את המתנה, הוא מוסר מודעה, הוא אומר, אני נותן את המודעה הזו, את המתנה הזאת, כי נשבעתי, כי אין לי ברירה. קרוב הדבר שאין מתנתו כלום, שזה כמסירת מודעה וגילוי דאטה שנותן באונס, ואין צריך לומר דה בגט כיוצא פסול. הנה הוא אומר בפירוש שגם בגט פסול. אבל זה בתנאי שהוא כותב מודעה. בתנאי שהוא מוסר מודעה. אם אין מודעה, אז לא. וייתכן אם כך, שאולי זאת כוונת המאירי גם כן. כי גם המאירי, תשימו לב היטב, אילו המאירי היה כותב, אני חוזר למאירי ואני רוצה להציע פה איזושהי נקודה. אילו המאירי היה כותב, כגון שהיו כובשים את ממונו עד שיגרש, או הטילו עליו כנס על ידי גויים, ואפילו קיבלה מעצמו כל שנתחרט, הרי הוא אנוס. אז באמת הייתי אומר שהמאירי והרימה זה אותו דבר בדיוק, שכל התחייבות שהוא התחרט עליה, הוא בעצם נחשב אנוס לגמרי. אבל המאירי לא כותב כך, המאירי כותב וכופין אותו, יכול להיות שדווקא על ידי, אם כופין אותו מבחוץ, אז טוען המאירי שזה אונס גמור. יכול להיות שאם הוא קיבל התחייבות מרצונו, ממון שהוא קיבל על עצמו התחייבות מרצונו, ו... הוא התחרט ולא מסר מודעה והוא נתן, זה לא יחשב אונס אם הוא היה נותן מדעתו. רק פה כפו אותו לתת את הגט. זאת כבר כפייה מבחוץ. כפייה מבחוץ יכול להיות שסובר שזה, על זה הוא סובר שזה אונס. על כל פנים, סלע המחלוקת הגדול, זאת הנקודה המרכזית. מה קורה להתחייבות רצונית שאדם קיבל אותה מרצון בשעה שהוא קיבל אותה, ויותר מוהר הוא מתחרט, כן? ולא מסר מודעה, האם זה נחשב אונס או לא, כנראה בזה, לפחות מחלוקת אחרונים יש בזה, כן? אולי גם מחלוקת ראשונים גדולה יש בזה, וכל מה שיש מחלוקות, אף אחד לא יעיז לתת, לאפשר לתת גט בסיטואציות כאלה. מה עושים כדי להתגבר על הבעיה הזאת? וכאן אני מגיע ממש לקו הסיום פחות או יותר. והוא, שימו לב היטב לסעיף וב, חלק וב, אונס לשלם ממון שהוא מחויב ממון מן הדין, ונותן גט להינצל מן האונס. וכאן, טוב, יש, טוב, אחר כך נראה גם לדברי, לא, אז נגיד ככה, נאמר כבר עכשיו, שה... מהלך הזה דורש שתי נקודות שצריך לשים לב אליהם. א', שחיוב ממון יהיה חיוב תקני. אדם שחייב ממון. במקרה שלנו, האדם שלנו חייב ממון. איך הוא חייב את עצמו? מראש, הוא כאמר, אני חייב מזונות, חיוב מזונות קיים לכל איש. יש כאלה שטוענים שחיוב המזונות הזה הוא לא באמת חיוב מזונות, כי העובדה שעשו אותו רק בשביל המצב הזה וכו', אבל... חיוב מזונות של סכום כזה, של 1,500 שקל, הוא חיוב סביר. סליחה, 1,500 דולר, 6,000 שקל. 6,000 שקל לחודש זה חיוב סביר. מזונות, צריך לזכור, זה לא רק אוכל. מזונות זה אוכל פלוס מדור, פלוס כסות, ממוצע. זה בהחלט סכום סביר לאדם לחודש, שהוא מתחייב לאשתו. לפי חלק מהפוסקים, ברור שכיוון שהוא מעכב את הגט, אז היא נקראת מעוכבת להינשא מחמתו, ולפי חלק מן הסיטואציות במעוכבת להינשא מחמתו, היא גם, הוא חייב לתת לה מזונות באותה תקופה,
נכון שלא בכל מצב, אם היא יוזמת ואם היא מורדת, אז יכול להיות שלא, אבל לכן המציאות מאוד מסובכת, אבל ודאי אם הוא חייב את עצמו, הוא מוכן לחייב את עצמו בחיוב מזונות, זה נחשב חיוב מזונות, זה נראה לי סביר, שיכול לחשב חיוב מזונות. אם זה חיוב מזונות, אז הוא חייב את עצמו. עכשיו אנחנו משתדלים בהסכם שכותבים, בכל ההסכמים שכותבים, לא לתלות את זה בגט. לא כותבים שאם הוא לא ייתן גט, אז הוא חייב. הוא חייב לתת את הסכום הזה בלי קשר. אלא ברור שאם זה חיוב מזונות, כשהוא ייתן גט, אז כבר אין חיוב מזונות. כן? אבל לא כתוב בפירוש, וחשוב להקפיד שבהסכם שחותמים עליו, לא יהיה כתוב לא במבוא להסכם ולא בשום מקום. אזכור הגט, אסור שיהיה כתוב שם. כן? כדי שזה לא יהיה, אם לא ייתן גט, הרי זה בדיוק התסבוכת שרצינו לצאת ממנה. כן? ולכן ההתחייבות צריכה להיות התחייבות בלתי מותנית, בלי כלום. התחייבות כזאת. ועכשיו הוא כדי להשתחרר מזה רוצה לתת גט. אז על זה יש דעה רווחת שזה בסדר. תסתכלו בבקשה בתשובות התשבץ. או מכל מקום. מוכח מהכה. כשכופין אותו לפרוע כתובתה. ולפעמים מפני פרעון כתובתה הוא צריך לגרש. והרי הוא כפוי ועומד בגט זה כיוון שלא כפו אותו ממש לגרש. אלא שכדי לפתור עצמו מאונס פרעון כתובתה נתפייס לגרש. לא מקרה גט מעושה כלל. זה דוגמה אחת, יש דוגמה שנייה שבעל לא מקיים את חובת עונה כלפי אשתו. ואימו עליו שאם הוא לא יקיים מצוות עונה אפילו יכניס אותו לבית הסוהר. בשביל לקיים מצוות עונה. והוא כדי להיפטר במצוות עונה הלך וגרש את אשתו. לא אומרים שהוא אנוס, למה? כי לא כפו אותו על הגט. על מה כפו אותו? על החיוב שהוא חייב, הוא חייב לכתובתה. על החיוב הזה כפו אותו. על מה כפו אותו? על קיום מצוות עונה. על זה כפו אותו. זה כפייה מותרת. כפייה של גט היא לא כפייה טובה. אם הוא בגלל הדברים האלה הולך מחליט לתת גט, זה כבר החלטה שלו. זה אף אחד לא חייב אותו לתת את זה. אלא שהפוסקים מדגישים, כפי שהתשבץ מדגיש בפירוש, ומי הוא מסתברא דהן מילה כשכפו הוא כדין. בדברים אחרים, כגון הכה, שהדין נותן לפרוע כתובתה, וכדין כפו בפריעתה. אבל אם כפו שלא כדין, זאת אומרת, אם ממציאים לו איזה חיוב שהוא לא מחויב בו, אומרים לו, אם לא תגרש את אשתך, או בלי להגיד לו אם לא תגרש את אשתך, אלא אומרים לו, אנחנו הולכים עכשיו להלאים לך את הרכוש שלך, והוא כדי להציל את רכושו נותן גט, אומר התשבץ, מסתבר לו, קרוב לדבר, אפשר דאבי גט מעושה. אגב, יש תשובת רב משה פיינשטיין בחלק א' קוף למד זין, אם אני זוכר נכון, כן. שהוא מוכן לומר שאפילו אנסו אותו בממון שלא כדין, יש צד לחשוב שיכול להיות שזה יחשב גט, אבל נדבר עכשיו רק על, באופן פשוט, בחיוב שהוא תקני, בחיוב שהוא לגיטימי, כמו במקרה שלנו, שהיא מעוקבת לנסה מחמתו, והוא אומר שהוא מוכן להתחייב סך מסוים של מזונות באותה תקופה של זה, אז לדעתי במיוחד כשהחיוב קיים גם על תקופת הנישואין. נכון שאני לא מממש אותו כי כל זמן שהם חיים ביחד היא מוחלת לו את החיוב הזה, אבל החיוב הזה קיים כל הזמן, לכן זה נקרא חיוב מזונות, וזה חיוב מזונות סביר, וזה חיוב קיים, ולכן אם כתוצאה מזה הוא יגרש, זה לא נקרא כפייה, וזה לכאורה כבר יהיה כמעט, הייתי אומר, גלת כושר בסיטואציה הזאת. אז כאמור, זה מה שיוצא כאן. יש כל מיני נוסחים של ההסכמים, כמו שאמרתי, לכן אני לא בא להגיד כאן, אבל הבסיס של ההסכמים הוא זה שאדם מחייב את עצמו באיזשהו חיוב ממון, בלי לתלות אותו בגט, אלא חיוב ממון עצמאי, והוא כדי להיפטר מחיוב ממון הולך ונותן גט. זה בסדר. יש בתשובת, נו, מי זה? תשובת המהרשד"ם, שהוא ממציא חומרה גדולה, ופה יש הרבה ש... יש מקום לדון בחומרה הזאת של המהרשד"ם. מה הוא טוען? שימו לב היטב. אך לפי האמת, כל מי שנגע יראת השם בלבבו, יאמר,
כי גם שהאמת הוא שאם אנסו הוא למגרש בדבר אחר, שלא לתת גט, ומתוך כך נתן גט, הוא נתן, אם כפו אותו, אנסו אותו על דבר איקס, אבל הוא כתוצאה מזה נתן גט, זה מה שאמרנו כרגע, זה בסדר, כך אמרנו. אומר מר אשדם, גם העיקרון הזה שאתה אומר שזה בסדר, ראוי לראות גם כן שמתחילה, כשאנסו באותו דבר היה כדין, זה כבר ראינו שהאונס צריך להיות על דבר שהוא חייב אותו כדין, ולא אונס שלא כדין, בסדר, זה ראינו שיש מקום להתלבט, אבל בסדר, אנחנו עושים את זה על חוב שהוא חייב כדין, אבל הוא מתנה עוד תנאי. וגם שנראה שלא היה כוונת האונס כדי שייתן גט. הוא אומר, אנחנו לא צריכים, למשל אמרתי, יש אישה, בעל, אישה שבעל לא נותן לה את מצוות עונה, או בעל לא נותן לאישה את כתובתה. הולכים לכפות אותו על הכתובה. מי שקופה אותו על הכתובה, או קובע אותו כדי לקיים את מצוות עונה, באמת אין לו עניין בגט, הוא רוצה שהוא יקיים את מצוות עונה. אם הוא מגרש, כבר החלטה של הבעל ורצון של הבעל, זה לא כוונת המאנס, כן? אבל אומר מר אשדם, אם כוונת המאנס, בעצם אנחנו עושים את זה בקריצת שפתיים, בקריצת עיניים, אנחנו בעצם רוצים לכפות אותו לגט, יודעים שאסור לכפות אותו לגט, מה אנחנו קופים אותו על חוב אחר שהוא חייב, כשאנחנו בעצם מתכוונים לזה, אומר מר אשדם, זה לא טוב. לדעתי זה חומרה גדולה. מה אכפת לי עם הכוונת המאנס? השאלה היא, האם מה שאני אונס אותו, הדבר שאני אונס אותו עכשיו עליו, כן? הוא לגיטימי או לא, אני אונס אותו כרגע לשלם את סכום המזונות שהוא התחייב עליו, זה אונס לגיטימי, אני לא אמרתי לו לתת גט. אם הוא יחליט לתת ה-6,000 שקל האלה במשך 120 שנה הקרובות, לא יהיה לי ציוץ כלפיו. ואגב, אני מדמיין לעצמי שיכול להיות שיהיו כאלה אנשים, אמנם לא צופה שיהיו המונים כאלה שילכו על הכיוון הזה, לשלם 6,000 שקל כל חודש, רק בשביל שלא לגרש את נשותם, יכול להיות שיהיו כאלה. אבל תיאורטית, התביעה שלי כלפיו היא בנקודה הזאת, וכיוון שהכפייה הזאת היא לגיטימית, לדעתי זה יכול להיות. אגב, בנוסחים של שנהוגים אצל ה-RCA, באמת אין שם שום דבר של גט, וזה לא מעניין אותם. כן, ברור שגם שם קיים את הכוונה לגט, אין זה, אבל שם בכל הכפייה שם כתוב שאם לא נוכל לגור ביחד, אני מתחייב לתת לה סך כך וכך דולרים ליום למזונותיה, כל זמן שאנחנו נשואים כדת משה וישראל. כך הוא כותב שם. וזה לגיטימי, כביכול, גם שבית הדין יכפו אותו, זה יכפו אותו לתת את הסכום הזה. זה נכון שבמקרה כזה, אם הוא יגרש, הוא כבר לא יתחייב, כי אם הם לא נשואים, אז לא. זה פחות או יותר תמצית העניין, אני מקווה שהדברים ברורים. חסרים קצת הסברים טכניים במבנה ההסכם וכו', ולא דיברנו בכלל פה על חוק יחסי ממון, שזה גם כן עוד סוגיה שלמה, אבל אני חושב שלמפגש ראשוני ומשמעותי עם הסוגיות שבוערות כאן בעניין הזה, עם הדברים הכבדים שעובדים, האם ההסכם הוא תקין פינה הלכתית או לא, לעניות דעתי אני אומר כאן שבגדול, שוב, יש, אפשר לדבר על נואנסים בין נוסחים שונים, בין הסכמים שונים, גם מבחינת הלכתית, גם מבחינה רעיונית, איזה הסכם טוב יותר וכולי, אבל בגדול אני חושב שההסכמים עומדים במבחן ההלכה. עד כאן.